האורח שלי היום הוא אחד ממדעני המחשב החשובים ביותר בעולם. קוראים לו פרופסור משה ורדי מאוניברסיטת רייס, והוא קיבל הרבה מאוד פרסים על העבודה שלו, בין היתר את פרס גדל. יותר מזה, הוא חבר האקדמיה הלאומית למדעים בארצות הברית, והוא היה במשך עשור העורך של אחד מעיתוני המחשבים החשובים ביותר בעולם, Communications of the ACM. וזאת השיחה הראשונה שלו בעברית ביוטיוב, שעשיתי את המחקר לקראת השיחה הזאת ראיתי שלמרות שיש לו הרבה מאוד שיחות והרצאות באנגלית, אין לו אף שיחה בעברית וזו הזדמנות טובה מאוד בשבילי וכבוד גדול שלי להביא את פרופסור משה ורדי לקהל הישראלי. אז על מה דיברנו? דיברנו על השביעי באוקטובר ועל השמיני באוקטובר, דיברנו על האנטישמיות שמתרחשת בארצות הברית בקמפוסים היום, דיברנו על הילדות שלו ועל ספרים שהוא קרא שהשפיעו מאוד על המהלך המדעי שלו, דיברנו על העבודה המדעית החשובה שלו שעסקה בניתוח סיבוכיות של בסיסי נתונים, ודיברנו גם על בינה מלאכותית, על מערכת 1 ומערכת 2 של פרופסור כהנמן, איך זה קשור לעולם הבינה המלאכותית, ומתי אנחנו נצטרך להכניס כל מיני... דברים סימבוליים ב-AI ומתי אנחנו יכולים רק לשבת ולהבין או לסמוך על רשתות ניורונים. זאת הייתה שיחה מרתקת, היא הייתה טיפה טכנית, אבל לפי דעתי היא שווה מאוד, כי אתם הולכים לשמוע את אחד ממדעני המחשב החשובים ביותר בעולם. שלום לכולם, לי קוראים רועי יוזביץ' ובערוץ הזה אני מביא את החוקרים הטובים ביותר בעולם אליי לערוץ. אז אם מעניין אתכם מחשבים, בינה מלאכותית, יש עוד הרבה מאוד שיחות כאלה. אם אתם רוצים עוד, כנסו לערוץ ואתם יכולים לשמוע עוד הרבה מאוד שיחות. אתם יכולים גם להירשם, להיכנס לטלגרם ולבוא למפגשי עוקבים. גם השיחה הזאת ועוד הרבה מאוד שיחות הן בחסות יוזביץ', אז אם אתם רוצים לעזור ולתמוך בנו, כי יש לנו צוות של כמה וכמה עובדים שעושים את הפרקים בשבילכם, אתם מוזמנים לעשות את זה או דרך חשבון הפטריון שלנו, או דרך כפתור ה-Thank you ביוטיוב, או להיכנס לחנות ולהזמין ספרים, קורסים דיגיטליים, ואפילו להזמין אותי להרצאה על בינה מלאכותית בארגון שלכם. ועכשיו, פרופסור משה ורדי. פרופסור משה ורדי, אוניברסיטת רייס, מה שלומך? ערב טוב אצלי, לילה טוב אצלי, צהריים טובים אצלך. התשובה שלי תמיד לזה היא So far so good, <laughs> וכשואלים אותי, כשואלים אותי איך הייתה תקיעת השופר בבית הכנסת, אני אומר So far so good. <laughs> טוב, תקשיב, יש לנו כל כך הרבה דברים לדבר עליהם, ואמרתי, אני ברשותך, הבעיה שלי זה שאני כותב משה ורדי ביוטיוב, יש המון דברים, אני כותב משה ורדי בסקולר, יש יותר מדי דברים, וזה רק הקינה מדברת מפיו של חבר סגל צעיר, אבל אני כותב משה ורדי בעברית אין כלום, ולכן אני מקווה שהשיחה הזאת תהיה איזושהי השלמה לחלק גדול ממה שאתה עושה בעברית שלא קיים, בסדר? אז זה המשמעות וזה היופי שנעשה את זה בעברית. אני רוצה להתחיל עם אה, ציטוט. מתוך ההספד שלך לאבא שלך מלפני עשר שנים, שהולך ככה, ולשאול אותך שאלה עליו. כילד, אהבתי מאוד את המסגריה של אבא שלי, שסיפקה לי שעות רבות של שעשועים. בקורס המכונאות, חסך אבא את דמי הנסיעות שקיבל על ידי שימוש בטרמפים, וקנה בהמשך ש"ס קטן, שהיווה בסיס לספרייה ענפה של שלושת אלפים ספרים, בעיקר בתחומי היהדות. אז הרבה פעמים אנחנו מדברים על, ה... על לגדול בבית שיש בו ספרייה, אז חוץ מהמסגרייה שסיפקה לך שעשועים, יש לך זיכרונות מהספרייה הזאת? ל ל לצערי, באותו זמן, שעשועי המסגריה נגמרו בערך כשהייתי בן שש, כי אה, הסיפור של אבא שלי, אבא שלי בא משושלת רבנית. ואבא שלו, אבא שלו, הסבא שלי שלא הכרתי היה, לא זכיתי להכיר, היה דיין אפילו, סתם רב, אלא דיין. ואבא שלי גם כן היה נחשב לעילול צעיר ונשלח לישיבה גבוהה, אבל לימודים הפסיקו בערך בגיל, בגיל 16 בגלל המלחמה, ואחרי זה הייתה שואה. ואז אחרי זה הוא עלייה לארץ, ואת קבוצה שהולכת לקיבוץ, מה נעשה איתו עם הבחור הזה? ואמרו לו בחודש שידיים טובות, לאבא למה באמת היה כישרון מכני טבעי כזה. אז שלחו אותו לגבעת ברנר ללמוד, ללמוד אה, מסגרות, והוא נהיה מסגר. בתור ילד זה היה נפלא להיות אבא מסגר, אבל בגיל, כשהייתי בערך בן שש, הוא החליט שמסגריה לא מסגריה לא מספקת את, ה, את, את, ה, את, ה, את, ה, את התשוקה האינטלקטואלית שלו. אז הוא שכנע את הקיבוץ שישלחו אותו לסמינר למורים. והוא בא לשם בלי שום חינוך פורמלי, הייתה עבודת קבלה, דיברו איתו, אמרו טוב, הייתה מלחמה והכל, רואים מדברים בן אדם אינטליגנטי, הוא נהיה מורה, ו, וזה ככה שינה. ספרים ממילא היו בבית. אנשים מספרים לי על, על איך הייתה נראית ארוחת ליל שבת אצל משפחת ורדי. אוכלים, שרים זמירות, ואז מתחיל איזה ויכוח על משהו. ואז euh, אנשים הולכים להביא אנציקלופדיות, מילונים, כל אחד להביא, להביא את, את טענתו. ובמובן מסוים, אני בפרספקטיבה לאחורה, סתם התחילו כאילו, זו השיטה המדעית במובן מסוים, לא עשינו ניסיונות, אבל העיקרון החשוב בשיטה המדעית זה על סמך מה מחליטים, על סמך, ה, על סמך ההור, ההוכחות, איזה הוכחות יש לך. וספרים נתנו לך הוכחה לטענה שלך. אגב, אני רוצה להגיד לך שנוגה אלון מספר שבתור ילד, פעם היה להם איזה שהוא, ההורים שלו הזמינו זוג חברים, והם דיברו לגבי משהו באירוויזיון, האם מספר זה ככה או ככה, ואז הייתה הוכחה, והוא פתאום ראה שיש משהו במתמטיקה שיש תשובה נכונה, וזה לא דעתי. כאילו, אתה יכול לבוא ולהוכיח את זה, וזהו, זה סוגר, וזה סיפור שהוא מספר כסיפור מכונן ממש. אני אומר, בספקטיבה לאחור, הרבה ליל, ליל שבת האלה, עם הוויכוחים, שבסוף מי שניצח זה מי שהביא את ההוכחות הכי חזקות. זה לא טוב. משנה פעם אבא שלי ניצח, פעם אני ניצחתי, היה הולכים לפי הוכחות. לא אתה לפי י... סמכות, אלא י... לפי הוכחות. אתה שמע אמת ממי שאמרה. אתה יכול לתת לי דוגמה אחת לסוג, ל... איך אומרים, לנושא אחד של ויכוח? אם, אם אתה זוכר, אחד? <אד> אחד רק אחד. Uh, היו כל כך הרבה שאני לא יכול לזכור באף אחד uh, לצערי okay. ספציפית. Okay. אבל, okay. אני, בסדר. אבל אני אספר לך סיפור uh, שכבר שנים שאחרי זה שבאתי באתי כבר עם אשתי לבקר את, לבקר את הוריי. ואני חושב ששאלתי את אבי על uh, על מה איפה יש, איפה מדובר, איפה המקורות שלנו מדברים על הכתב, הכתב עברי הקדום. כי ראיתה מהפכה ביהדות שאנחנו היום לא חושבים, איזה מהפכה גדולה, היה לנו כתב, והחלפנו אותו, מה שאנחנו קוראים כתב אשורי, כתב אשורי זה כתב ארמי. אנחנו נטשנו את הכתב, ומה זה החלפנו אותו? ספר התורה, שהיינו כתבנו פעם בכתב עברי קדום, עכשיו אנחנו פתאום עברנו לכתוב בכתב אשורי, ככה זה היה נראה. פתאום כאילו שפה היינו מפטרים על העברית ואומרים לכתוב באלף בית לטיני. מהפכה גדולה מאוד. איך היא עברה? אנחנו לא יודעים בדיוק. אז שאלתי מה המקורות שלנו מדברים על זה. הוא אמר לי איזשהו מסכת, נדמה לי מסכת שבת? פרק 16. לא, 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 ככה לא אומרים. אומרים דף ס"ט עמוד ב', ככה הוא אמר לי. הלך לבדוק, אמרתי לו, לא טעית, זה היה דף ע', עמוד א'. ש... שזה אחד אחרי... זה היה ממול, כן. זה, כן. <laughs> <מימול>, זה היה <laughs> ממול, זה היה <laughs> ממול, זה היה ממול, זה היה ממול, אוקיי? או, או מעין <laughs> לסמיכת, כן. משהו כזה. אז הוא, הוא זכר, אבל הוא היה רק בעוף של אחד. אז... אבל, אבל, אבל בגלל בגלל שאת השס הוא לא סטנדרטי, אלא כל הזמן מדור. הרוחב שונה, מתאימים אותו, אנשים זוכרים את זה באופן גרפי. לך היום יש לך ספר אתה לא יכול לזכור איפה זה היה. אבל אז, בגלל ששש יש לו כל אמון נראה קצת אחרת, אז היה לאבא שלה זיכרון גרפי על איפה זה נמצא בתלמוד. תקשיב עושה רושם שיש לך ממש גשמק לזה אני הייתי רוצה לשאול אותך מתי פתחת שש לאחרונה אבל אני לא אשאל אותך את זה. אני חייב להגיד אבל ש... בערך בגיל משהו גיל 12 או משהו כזה ההורים שלי קנו לי. מה שקראו לו אז הטכנאי הצעיר. אוי, זו סדרה זה... נהדרת. זו הייתה סדרה של, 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 של מגזינים כאלו, חוברות כאלו, הלכו וקרחו אותם, וזה יצא בסוף משהו כמו עשרה קרחים. אגב, סליחה רגע, אני חייב רק ל, להגיד לצופים שלא מכירים, החבר'ה הצעירים, זאת סדרה... פנומנלית, זה כרכים אדומים כאלה היום. נכון, נכון, נכון. זה פשוט נכון, מדהים, נכון. אם אתם נמצאים באיזושהי חנות יד שנייה, תכתבו, לכו ותחפשו טכנאי הצעיר, זה רק בחנויות ממש עתיקות. זה היה ברמה מטורפת. פשוט, אין מה להשוות בין מדע פופולרי היום מדהים, לבין מדהים, הסחור מדהים, הזה. מדהים, מדהים, מדהים איזה רמה טכנית זה היה. והיו עשר ככים שאני קראתי עוד לא יודע כמה פעמים. וזה אותי שנ... זהו, אמרתי, אחרי זה הש"ס בשבילי החוויר לעומת המדע מדע וטכנולוגיה. ולפני חמש שנים נפטרה, אמי עליה השלום. אבא שלי נפטר לפני עשר שנים, מין נפטרה לפני חמש שנים, ושניהם גרו בכפר הרועה, וכששניהם נפטרו, אנחנו שלושה אחים וחיות, התלבטנו מה לעשות עם הבית, החלטנו שצריך למכור את הבית. וזאת אומרת שהיינו צריכים לנקות את הבית, כולל חדר שקראנו לו עדיין חדר הילדים, שבעצם היה, בעצם היה התיאור היותר נכון שלו היה מוזיאון הילדות. אה, יפה. מוזיאון הילדות. ואני הייתי צריך לנקות את זה ולהחליט מה לעשות עם כל דבר, וזה לזרוק, לתרום, או לשלוח לאמריקה. נתתי לעצמי לה, תקציב של לשלוח לאמריקה בזה, זה יקר, אז קחתי, קניתי, הבאתי שתי קופסאות כאלו של ספרים, אמרתי, זהו, שתי קופסאות, זה מה שאתה יכול לקחת. אתה רוצה לשים יותר, תיקח משהו החוצה. ומה שקרה אותי, זה היה עשרת, עשרת הקרחים של הטכנאי הצעיר, מה, מה לעשות איתם, לוותר עליהם, לשלוח אותם, זה תופס הרבה מקום, זה כבד. ובסוף ויתר, ויתר, ויתרתי, הלכתי לוותר עליהם, מה לעשות בכל זאת, לא לזרוק, אי אפשר לזרוק, כזה דבר, כזה נכס, אבל בסוף נתתי את זה מתנה למישהו שהוא נוסטלגיסט, והוא היה שמח מאוד לקבל את האוסף הזה. אז, אז האוס, האוסף הזה נמצא עד היום אצלו. אז אני יכול להגיד לך שלנו יש עותק אחד של זה, שאני לא יודע מה של, אחד מתוך עשרה, וזה, כל פעם מחדש שאתה יודע, אני... יש לנו נוסטלגיה של איך היה פעם, אבל באמת, המדע הפופולרי של פעם, והטכנאי הצעיר זה דוגמה, זה... אי אפשר להשוות את זה, אם אתם מנסים להשוות את זה, אתה יודע, לחיים שפירא, או לכל מיני דברים של מדע פופולרי... זה אין, זה לא ברשוואה, זה באמת לא ברשוואה, ואי אפשר אפילו להסביר. אז כמובן, הכל היום לגמרי מיושן, אבל כשמסתכלים על זה ברמה של מה שהיה, איפה נמצא אז, המדע והטכנולוגיה, בשנות החמישים והשישים, זה היה ברמה מדהימה, ובשבילי זה הייתה, זה היה אוסף, אוסף מה שנקרא מייצב, כשאני מסתכל למה החלטתי, איפה החלטתי להיות מדען, שם בגיל, בגיל, בגיל 12 החלטתי להיות מדען. או, oh, יפה, טוב, שאלה אחרונה נוסטלגית ואנחנו עוברים הלאה, בסדר? כי בכל mm -hmm. אופן, mm -hmm. אה, אני שאלתי את אלעד חזן, שהוא בחור רציני מאוד, כן? אה... אתה יודע, הוא ראש הזה בגוגל ובפרינס, אתה יודע, ממש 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 תותח על. אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה עושה אצל הגויים ולא אצלנו ולא בתל אביב? אז הוא אמר לי, לא קיבלו אותי בתל אביב. עכשיו, אלעד ואתה לא בני אותו גיל, אם אני מבין נכון, כן, אתה כאילו קצת מעליו. אני קצת יותר מבוגר, אני חושב. כן, אתה קצת יותר מבוגר, ואני חייב לשאול אותך, שוב, בתור אחד מהמדענים המבריקים ביותר שיש היום במדעי המחשב, מי שנניח פיזיקאי וצריך את כל הדברים של הפיזיקה אתה יודע את כל לא ה... לא ה... לא אצלי זאת החל... החלטה משפחתית ומאוד ברור החלטה משפחתית ולא מדעית. זה לא הייתה החלטה מדעית. אני כבר הייתי עם... הייתה לי כבר הצעה ממכון ויצמן. אבל אני פגשתי את זוגתי בפלו אלטו שהייתי פוסט-דוק בפלו אלטו. ומאוד התלבטנו מה... רצינו להיות ביחד, אנחנו נדענו ביחד, אנחנו נפגשנו ב-1981, אז אנחנו כבר היום 40, 43 שנים ביחד, והתלבטנו מה באמת, מה לעשות, היא אפילו עשתה כזה אה, אה, סיור עלייה לארץ, אבל בסופו של דבר הייתה החלטה משפחתית עם סיטואציה יותר מסובכת שאני לא אכנס אליה, של בארצות הברית. הייתה אחת ההחלטות הקשות ביותר בחיי. אני אגיד לך למה, מכיוון שאני רואה ביוטיוב שאתה מדבר על מלחמת יום כיפור, ואתה, אתה יודע, עכשיו אתה מדבר עוד מעט, נגיע לשביעי לאוקטובר, אתה, אתה מאוד בתוך העולם הזה, כן? אתה חי, אתה, אתה יודע, בתוך ה... בסרטון יוטיוב של המלחמה על יום כיפור, אז אתה מראה את עצמך בתור קצ... כאילו בתור חייל, ו... זה, זה, אתה מאוד... ישראל יושבת אצלך משהו מאוד חזק, נכון? אפשר מאוד להגיד את זה. מאוד חזק, מאוד חזק. ואני, ואני מעניין אותי, ש... לפי דעתך, לו לא יצויר שהיית מגיע לוויצמן, האפשרויות המדעיות שלך, דווקא כחוקר במדעי המחשב, לא כפיזיקאי שצריך מיקרוסקופ אלקטרונים, היו פחות ממה שהיה לך באוניברסיטת רייס? לא, לא, אבל, אבל, אבל אני מקשיב, לא מקשיבים לך עכשיו לא... אנשים שעושים פוסט-דוקטורט בחו"ל, כן? אז, אז אני, אני מבקש... לענות תשובה לדורות הבאים עכשיו, כן? לא... כן, או... כן, לא. אני קודם כל התחלתי את הקריירה, הייתי בסטנפורד, אחרי זה הייתי ב-IBM איזה עשור. לא היו פה, לא היו... אני אף פעם לא, בגלל שהייתי גם תיאורטיקאי, לא הייתי צריך משאבים גדולים מדי, זה לא שהייתי צריך איזה משאבים, אוקיי? אין לי שום ספק שהמסלול שלי בארץ היה שונה. כי חלק מהעבודות זה עבודות, זה, מת, זה מתחיל, לאח, המאמר הכי, הכי מצוטט שלי, הוא נבע מזה משיתוף פעולה שאני פיתחתי עם מישהו היה סטודנט בסטנפורד, ואנחנו התחלנו לעבוד ביחד כי הלכנו שנינו לאותו כנס, עבר, עברנו בשטחים שונים, אבל הלכנו לאותו כנס, וגילינו את זה ורצינו לחסוך בכסף, אז החלטנו לשת, לחלוק חדר. כך התחלנו לדבר. אז יש בחיים איזה פשוט כמות גדולה מאוד של, של אפקט הפרפר, אתה מבין? אז מה היה קורה הייתי בארץ? אז בארץ לא היו פחות אפשרויות, זה אף פעם, זה אצלי, ההחלטה לשם בארצות הברית אף פעם לא הייתה סיבה מדעית שיש לי יותר הזדמנויות, זאת הייתה החלטה לגמרי משפחתית. אני יודע, ולמרות זאת אני שואל, האם ההחלטה הייתה משפחתית, אבל השאלה, האם בעקבות החלטה... אני משוכנע שהייתי יכול להיות קריירה מכובדת גם בהחלט בישראל. אני גם, חלק גדול יותר מסתכל בעבודה שלי, אז למשל, אחת השותפות הכי חזקות שלי זה רונה קופרמן, שאתה עשתה את הדוקטורט שלה בישראל. היו לי פוסט-דוקים ישראלים, אני הייתי בשבתונים בארץ, אז למרות שאני כאילו, למרות שמבחינה פורמלית תמיד המשרות שלי היו בארצות הברית, אבל היו קשרים עמוקים מאוד, גם מדעיים, עם ישראל. טוב, אני אגיד לך את האמת, אני מצד אחד רוצה לדבר על השביעי באוקטובר, מצד שני אני רוצה כבר להתחיל, איך אומרים, אה, ללכלך את הידיים, כן? אז אני, אני לא, כי אני ראיתי שאתה כן מדבר על הדברים האלו. אני יכול לשאול אותך, אני, אולי אני, אני, כן חשוב לי, בתור ישראלי אתה מרגיש איזושהי תכונה אחרת באוניברסיטה? Uh, אני כתבתי על זה, אם, אם תכנסה, אם כל מי שיעשה חיפוש על משה ורדי ו, ובאנגלית אנטיסמטיזם okay. ימצא כמה דברים okay. שכתבתי על זה בזמן האחרון, כולל רעיונות, היה לי רעיון פה עם, עם העיתון, יש עיתון של, יהודי של יוסטון וראינו אותו שם, Jewish Herald voice. ראינו אותו שם, ואמרתי שמבחינתי, אני, אני רואה שהיו שתי, שתי הפתעות גדולות, אחת הפתעה של 7 באוקטובר, אחת הפתעה של 8 באוקטובר. ההפתעה של 7 של באוקטובר, שאין שום ספיק שישראל הופתעה לא רק מבחינה צבאית, אלא מבחינה קונספטואלית, הייתה קונספציה, והקונספציה התפוצצה, זה, זה מאוד מזכיר לי את מה שהיה ב-73', גם מצב דומה, הייתה לנו קונספציה, והקונספציה הופתעה לנו בפרצוף, אגר, באופן, כן, כואב, בא... בא... באופן כואב מאוד, זה מאוד דומה, אה... ממש, זה, זה... הדמיון שזה כמע... כמעט 50 שנה ו... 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 ויום ויומיים, זה דבר מתאים הדבר הזה, כן? אה... אה... מדור איפכא מסתברא לא עזר להם בכלל. כן, ויש לי פה חבר ששירת במודיעין והוא אמר, זה תמיד, כך כל אמרו לנו. שזה המלכודת שנופלים עליה, לא ליפול עליה עוד פעם. כל אחד יכול, אומרים באמן, כל אחד יכול ללכת עד ראש אמן, להגיד לא, לא, לא פה, חייבים להקשיב לי. וזה קרה עוד פעם. זה... קשה לעכל את זה. זה רק אומר שההפתעות האלו זה... ה... היכולת ליפול בהפתעות כאלו, זה כנראה עמוק בנפש, בנפש האדם. אנחנו יוצרים קונספציות ו... וקשה לנו לצאת מהן. והקונספציה השנייה שפוצצת לנו בפרצוף, וזה בארצות הברית, שידענו שיש אנטישמיות, אבל חשבנו שהיא בקצוות, בקצה השמאלי הקיצוני ובקצה הימני הקיצוני. וה, וההפתעה הגדולה זה לראות זה, שזה, שזה במרכז, שזה קורה דווקא באוניברסיטאות. אנחנו תמיד יכולים לנפסות המקום היותר נאור, וזה קורה בנפסות, זה קורה אצלי באוניברסיטה. אז הבדיחה שלי קצת בחוש הומור, קצת מכבי שיש את הבדיחה הישנה של אנטישמי שאומר, אני אנטישמי, כמה החברים הכי טובים שלי הם, הם יהודים. ואני עכשיו יכול להגיד, אני יהודי, כמה מהחברים הכי טובים שלי הם אנטישמים. וזה, <אח> זה, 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 זה להתעורר פתאום. תראה, אתה, אתה מתאור פיצויום באמצע הלילה שמישהו מכניס לך ביטה נוראה. ככה זה הכי שהייתה התחושה שלי. אני, אני רק רוצה לחדד, אתה גם לא ניצול שואה, אבל אתה, אתה יודע מה ההגדרה של דור שני שלישי, כן? אני דור שני, אני דור כן. שני, אני דור שני, אני אצלי השואה, כן. אני גם על זה נתתי הרצאה, אם תחפש... כן, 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 אני יודע. גם על זה נתתי הרצאה. עשיתי, עשיתי שיעורי בית, ידידי, יותר כן. מזה, אני עכשיו מסתכל את ההקדשה שלך בספר Reasoning about knowledge, אתה מקדיש לפם, אשתך, and to my grandparents who perished in the Holocaust. ו ו okay, ו okay. ושוב, ועושה רושם שהרבה מאוד יהודים אמריקאים ששמעו על השואה רק, אתה יודע, בכל מיני מקומות של ספרי לימוד, או, או... הקטע אצלנו בישראל זה היה הקטע היהודי, זאת אומרת, הישראלי המודרני החילוני ליברלי, הוא היה ישראלי קודם, הוא לא היה יהודי. והשביעי באוקטובר כאילו לקח את זה שהוא מושג ארכאי וישן ודתי ודוסי שנקרא יהודי, ושם אותו על ה... על מרכז הבמה. אנחנו לא מעניינים, ממש, אנחנו אותו מחבל חמאס שמתקשר להורים שלו, אני לא יודע אם שמעת, ואומר להם, אבא, אמא, רצחתי ביד עשרה יהודים. הוא לא אומר עשרה ישראלים, כלום. המונח יהודים חזר להיות רלוונטי. הם אף פעם לא קראו לנו ישראלים, תמיד קראו לנו יהוד. כן. טוב, אז בסדר, בעזרת השם נעשה ונצליח, עזוב אותי, אה, בוא נתקדם, תקשיב, הבעיה בעבודה שלך, שזה לא בעיה, שהיא מורכבת מכל כך הרבה דברים, ואני חושב שבזמן אה, האחרון אתה מדבר על AI ועל המגבלות של ai הדברים, יש לך טור ב-ASM for Communication, שזה כמעט טור דעה, כן? כאילו, זה... זה, זה טור דעה, זה לא כמעט, זה טור זה... דעות, זה... דעות, אני כותב שם אומרי דעות, אני לא כותב שם דברים טכניים כמעט. ו... ו, ו, ו אבל אולי באמת צריך להתחיל מדאטאבייסים, כן? כאילו, ז, זאת העבודה הכי חשובה. אז, אז מה שאנחנו מכירים זה כזה דבר, ועם, ורק תקן אותי בבקשה אם אני טועה. אנחנו מכירים דאטאבייסים או מה שנקרא Relation Database, מה שנקרא SQM. מסדי -K -K נתונים, מה זה דאטאבייס? כן, מסדי נתונים, סליחה, סיכ. מסדי נתונים. רבה, אלוהים יעזור, מישהו מארצות הברית אומר שאני לא מדבר עברית, אבל הוא צודק, מסדי נתונים ש, שיש להם קשר. איך, איך אומרים Relation Database? מסד נתונים זהו? המסד, אנחנו אמרנו בעברית, אמרנו רלציוני, זה נראה לי תרגום עלוב, אבל אמרנו רלציוני. זה ממש ממש, אז הרעיון הוא שיש בעצם קשר. לא, אבל כי להגיד, תרגיל רעיון, אתה אומר יחסי, ויחסי זה נשמע משהו אחר לגמרי. נכון. זה לא תופס את זה טוב, אין תרגום, אני לא מכיר תרגום טוב. עכשיו, אחד הדברים המרכזיים שאנחנו רוצים לגבי, לגבי מסדי נתונים זה פשוט למצוא איזשהו נתון כלשהו שיש לנו מתוך הסיפור הזה ולעשות את זה בצורה יעילה וככל שהדאטה בייס הולך וגדל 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 ככה הדבר הזה הופך להיות יותר קשה, כן? מאיך אני מוציא... אז, אז אם מי שזוכר קצת יש לנו השמפים וכל מיני דברים כאלה ממה שאני מבין, כי זה לא תחום המחקר שלי אחד הכי, אחד התרומות הגדולות שלך לתחום זה בעצם מה שנקרא ההבדל בין שני סוגי סיבוכיות, כן? הסיבוך של הדאטה, דאטה קומפלקסיטי, ומה שנקרא אקספרשן קומפלקסיטי, כן? זאת אומרת, כמה הדאטה מורכב זאת שאלה אחרת, וכמה מורכב להוציא משהו מתוך הדאטה זאת שאלה אחרת לגמרי. ואז, אם אני מבין שיש הבדל בין השניים, אני יכול לבוא ולבנות. אז קודם כל, כמה מה שאמרתי זה שטות גמורה? ואם לא, אז לא, אם לא, אתה... לא, זה, זה פחות או בכיוון. בואו בוא נחדד את זה ונעשה את זה קצת יותר בהיר. סך. אז יש לנו, לנו מסד הנתונים שיש בו נתונים. ואנחנו באים למסד הנתונים האלו ואנחנו שואלים שאילתות, כך אנחנו קוראים לזה, אנחנו שואלים שאילתות, כן? למשל, אה, תן לי את הרשימה ה... של כל הסטודנטים ברייס, שהממוצע שלהם הוא לפחות 95, כן? זה דוגמה לשאילתה. כן. או האם, האם יש תלמיד בראש אילתה אחרת, האם יש תלמיד ברייס שעושה במקביל תואר ראשון, גם במדעי המחשב, וגם במתמטיקה, וגם בהנדסת חשמל, ועדיין יש לו ציון מעל 95. אז אנחנו קוראים לזה טריפל מייג'ור, יש, יש לפעמים סטודנטים מטורפים שעושים את זה, האם יש מישהו שעושה את זה? עכשיו שאלה, התשובה לזה היא כן או לא, כן? אפילו לא לשלוף את הטון, תגיד לי, אני שואל, התשובה היא כן או לא. והשאלה שאני שאלתי בעצם, את העבודה הזאת עשיתי כשהייתי דוקטורנט באוניברסיטה העברית, זה מה, קושי, מה הקושי החישובי של שאלה כזאת? ואנחנו בעברית, המושג הוא לא כל כך קושי חישובי, הוא אומר סיבוכיות חישובית. אמרו שלדעתי קושי חישובי היה, היה יותר מתאים, אבל קוראים לזה סיבוכיות חישובית. עכשיו, איך במדעי המחשב אה, אה, מודדים סיבוכיות חישובית? אנחנו כן. מדברים על, ה, על הרעיון הזה של סיבוכיות, מי שמכיר ממדעי המחשב, כמה שנקרא אה, אה, אומגה של n, n בריבוע וכל הזה, כאילו מהו החסר <אז> העליון, כאלו. התחתון והאמצעי, כתלות כן. בגודל <אז> הדאטה. בגודל הנתונים, בגודל כן. הנתונים. זאת אומרת, מישהו נותן, למשל, אחד הדברים שאחד הנתונים, מבנה הנתונים הכי בסיסיים, זה מה שאנחנו קוראים לו רשת או גרף. יש לו, יש לו שמה מה זה רשת, יש לו אוסף של צמתות ברשת, והצמתות מחוברות על דקשתות, והשאלה האם אפשר להגיע מנקודה, מצומת אחת לצומת אחרת. ולזה, אחד, זה, זה כמעט האלגוריתם הראשון שאתה לומד, זה בדיוק לבעיה הזאת, כן? איך אפשר לדעת, אני יכול למצוא, האם יש מסלול בגרף, כן? זה כמובן תחשוב, האם אני יכול, האם יש סדרה של טיסות, שתיקח אותי מיוסטון, עד טימבוק uh, טו. כן, אגב, כל, כל פעם שאתם פותחים ווייז, שאתם רוצים ללכת ממקום מסוים למקום אחר, הוא בעצם בונה איזשהו, יש לו איזה גרף טיפה יותר מורכב, טיפה פחות מורכב, ממשקל, לא ממשקל. הוא מחפש מסלול. הוא לא מחפש, ממשכל, מסלול, הוא מחפש, הוא מסלול, לא מחפש מסלול. מסלול. בדיוק, והוא מחפש מסלול אולי באורך, באורך אה, מינימלי, כאלו דברים. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, אוקיי, כמה זה קשה לעשות את זה? ואנחנו אומרים, איך מודדים את זה? מודדים את זה בגודל הרשת שנותנים לנו. ככל שהרשת יותר גדולה, מצפים שזה יהיה יותר קשה. אז אנחנו מסתכלים, למשל, אם, מה זה למשל, בוא נגיד שהרשת, אני ככה, אם הרשת היא בגודל, בגודל 100, אתה תצטרך לבצע 200, 200 פעולות, המחשב יצטרך לבצע 200 הוראות להגיע לתוצאה. אבל אם הרשת 200, המחשב יצטרך לבצע 400. ואם הרשת בגודל 300, יש 300 סמטות, הרי המחשב יצטרך לעשות 600. תמיד, אה, מספר ההוראות הוא תמיד פי שתיים. אז רגע, שנייה, אני, אז, אז ברשותך, yeah. בוא נצא מנקודת הנחה שהצופים שלנו מבינים את ההבדל בין n ל-n בריבוע ללוג n ל-n אקספוננט, כי, uh, כי הזמן שלך ממש יקר, כן? יפה מאוד. בוא אז נתקדם. השאלה, אז השאלה שאני שאלתי, אוקיי, בוא נפעיל את הכלים של תורת הסיבוכיות, לענות, מה הסיבוכיות של שאילתות מעל מסדי נתונים רלציוניים. אבל אז פתאום עלתה הבעיה, מה זה הנתונים, מה זה גודל הנתונים? כי פה יש לנו פה שני חלקים, הנתונים והשאילתה. ואז עכשיו, הבעיה היא ש... מה זה גודל הנתונים? גודל הנתונים יכול להיות משהו כמו גיגאבייט או טראבייט. בשאילתה אולי בגודל, נגיד, נגיד 100, בגודל אורך 100, כן? בדרך כלל כותב אותה על הדף, כן? נגיד באורך <תיב> מאה. <season> <season> אז לכאורה נראה שהשאילתה בכלל זניחה פה. אבל אנחנו מבינים, אנחנו מיד רואים שאם כותבים שאילתה מסובכת, יותר קשה לענות עליה. אז, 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 אז פתאום, פתאום נוצר פה עולם חדש, שבו כשמדברים על קלט, זה לא קלט אחד, זה יש כאן לנו כמה קלטים. אנחנו צריכים לבטא תורה של סיבוכיות, כאשר ה... מה שניתן לנו, הבעיה שלנו, אנשים לנו, זה לא קלט אחד, זה כמה קלטים. זה, זאת הובנה זה... שלפני שאתה הגעת, אנשים ראו כ... כי... הקומפלקסיות של ליוצאים ממסדי נתונים, היה בגדול... אין, או, ח... או, או, או משהו כזה? ח... חשבו על זה באותו דרך, יש נתונים, ויש אלגוריתם, והוא... ומסתכלים כמה זמן האלגוריתם צריך לרוץ בגודל הנתונים. Okay. בגודל הבעיה, נקרא לזה הבעיה, כן? אבל פתאום גילינו פה משהו חדש, שהבעיה יש, לה, לבעיה יש שני רכיבים, רכיב הנתונים ורכיב השאילתה. וזה בתורת הזמוכיות, עד, עד, עד אז לא היה את המושג הזה של תורת הזמוכיות עם עם, נקרא לה רבת רכיבים. באנגלית קוראים לזה מולטיוורייט קומפלקסיטי תיאורי. מה זה מולטיוורייט? הרבה משתנה, משתנה קלט. אין, זה לא משתנה קלט אחד, זה הרבה משתנה קלט. ואז היה צריך לפתח תיאוריה איך מודדים, עכשיו נכון לקחת, תיקח, תיקח את הסכום שלהם. אבל אני מסבר שהסכום זה מאוד לא, כי זה, כי זה, כי זה נגיד מיליארד פלוס מאה. אז זה נראה זניח, לא, צריך להפריד ביניהם. ולזה פיתחתי, אמרתי ככה, יש, שטף, אפשר, אפשר להסתכל בצורה הזאת. בוא, בוא נגיד שיש לי נתונים קבועים. אבל אני שואל הרבה שאלות שונות. למשל, בארה״ב עושים משאל, עושים, עושים, עושים אה, איך, איך זה, מה עשה דוד המלך עכשיו? אה, 아, מה, מפקד, משאל? מפקד, מפקד. מפקד, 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 המפקד. עושים פה מפקד פעם בעשר שנים, ועושים המון נתונים, ויש לזה חשיבות גם מבחינה חוקתית, מבחינת כמה קולות, יש לך כמה, כמה נציגים, יש לך בבית הנבחרים, אז יש, עושים פעם בעשר שנים, עושים את המפקד הזה. ו... אבל עכשיו יש לנו מפקד, יש לנו נתונים קבועים, לא, מש... לא יש לנו עשר שנים, אבל המון סוציולוגים ודמוגרפים באים ושואלים שאלות שונות על הדבר הזה. אז אני קבענו את הנתונים, והשאלות, שאילתות משתנות. לעומת זאת, תחשוב על מישהו שיושב בוול סטריט, והוא מנסה למצוא כל הזמן אי התאמה במחירים. אותה שאילתה, המאוד... סוג של ארביטראז', אותה שאילתה, אבל הפעם עם נתונים שונים. בדיוק, הוא רוצה לבדוק איזשהו אי התאמה בין השוק המניות בניו יורק ובשיקגו, יש לו אותה שאילתה, אבל כל דקה הנתונים משתנים. אבל שאילתה קבועה. אז מצד אחד יש לנו מצב שיש שאילתה קבועה, והנתונים משתנים. אז עכשיו אנחנו נרא... מודדים, לי... לי עכשיו נראה... אנחנו מודדים את הקושי בגודל הנתונים עם שאילתה קבועה. לי נראה, ממה שאני מבין, והפוך זה, והפוך זה, והפוך, רק שנייה, והפוך זה, שהשאילתה שהשאילת משתנה והנתונים קבועים. כן. אז לי נראה, אם אני מבין נכון מהאינטואיציה שלי ומהעבודה שלי עם, לא יודע מה, עם דאטה בייסים, שיש, אם אני אומר מה יותר מורכב, אז שאילתה קבועה ונתונים משתנים, זה דבר שהרבה יותר קל לאלגוריתם, שהסיבוכיות שלו, סליחה, תהיה יותר פשוטה מאשר שאילתה מורכבת ונתונים זהים. זאת אומרת, נכון, החשיבות נכון. של השאילתה, כן? זאת אומרת, העובדה שאתה אומר... תביא לי גם את זה וגם את זה, אבל לא את זה, ותביא לי את זה, זה יכול לשגע אותך. כי שאילתה בעצם אומרת, מהו סט הפעולות שאני צריך לעשות, בדיוק, רק הפעם אני לוקח משהו אחר, משהו ב... אחר. נכון, נכון מאוד, נכון. הנתונים נכון. הם טיפשים, הם פתוחים כאלו, כן? זה טבלאות, בעיקר במודל הרציוני זה טבלאות, טבלאות <אנ>... יותר גדולות, כן? יראה לנו טבעי, טבלה גדולה פי שתיים, תעשה יותר עבודה. אבל שאיטה יותר מסובכת, עם הרבה יותר פיצ'פקס, זה הרבה יותר חשוב. ובאמת הסתבר שיש פער מעריכי ביניהם. כן? זאת אומרת שהתלות בשאילתה, השאילתה יושבת במעריך. והנתונים יושבים, עכשיו, מה המילה שם? מה המילה שלה? מה זה? בבסיס. בבסיס של המעריך. בבסיס, כן. אז רק שנייה, אם אני רוצה לצורך העניין, לאמלל את הדאטאבייס, כן? אז אני אומר, תן לי את כל הסטודנט, כאילו, תן לי את השאילתות המורכבות, כן? זה לא את כל הסטודנטים שהשם משפחה שלהם מתחיל ב-Y, כן? או... או, מהי שאילתה מהניסיון שלך על דאטאבייס, שהשילוב שלה ושלה ושלה, אתה אומר, תקשיב, הרגת לי את הדאטאבייס באימא שלך. תראה, אנחנו ניס... עשיתי פה ניסיונות עם סטודנטים. שמע, כאילו, קל מאוד לבנות שאילתות קשות. מה הניסיון שעשינו? לקחנו את הבעיה של צביעת גרפים. יש לך גרף, ולצבוע ו... את הגרף, אתה צריך אוסף, נגיד, שלושה צבעים, כל, כל צומת בגרף בצבע אחד, אסור שקשת תחבר שני צמתות עם אותו הצבע. אוקיי? זה אסור. זאת אומרת, מה אמרנו, אם ככה, שכל כל, אה, קשת צריכים לצבוע אותה בזוג של צבעים שונים. אם יש לנו, אנחנו צריכים, מדברים לצבוע שלושה צבעים, אז יש לנו מספר קטן של זוגות של צבעים, כן? כן. מספר הצבעים, מספר הזוגות האפשריים הוא, הוא שבע כפול שש, כן? עכשיו, מה שאנחנו, מה להראות עכשיו, זה תיקח עכשיו... שבע כפול שש? כי אתה יכול שבע צבעים לזוג הראשון, ושש צבעים, שבע אחד לצומת אחד, ושש צבעים לשני. אמרת שלושה צבעים, סליחה על השאלה. סליחה, למה? לא, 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 סליחה. לא, לא, אתה צודק, אני לא יודע למה אכפת עם שבע ושש. בוא נכנס אותי ללחץ. לא, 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 אני איכשהו... אני כל אני כך הלכתי אחר, אני כל כיוון כיוון לא אחר. מבין מה, מה הוא אומר, איזה פחד. לא, מחר... לא, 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 טוב לא, לא, ששאלת. שלוש <laughs> כפול שתיים, שש צבעים שונים. יופי. אז, תפ... אז עכשיו תבנה מסד נתונים, שיש בו שם, יש בו יחס אחד, שהוא יחס עם שני אלמנטים, שמכיל את כל, כל הקומבינציות האפשריות של צבעים, של צבעים שונים, כן? אוקיי. Okay. עכשיו, אתה יכול, אתה יכול euh, לקחת עכשיו את הגרף הזה, להפוך אותו לשאילתה מסוג של ג'וין, בג'וין אנחנו מנסים להדביק, להדביק יחסים שונים, אתה יכול גם לבקש להדביק את היחסים עצמו. אז אתה יכול לקחת מין ג'וין שהגודל שלו הוא כגודל הגרף, ולשאול אם, אם הג'וין הזה הצירוף נקרא לזה צירוף בעברית, אם הצירוף הזה זה פעולה, ג'וין uh, צירוף זה פעולה במסדי נתונים, זה איך לחבר uh, איך לחבר האם יחסים הוא, שונים. האם הוא חוקי או לא חוקי? ו בדרך כלל אתה אומר, תן לי למשל, אני רוצה לדעת, תיקח, יש, בוא נגיד שיש יחס אחד שהוא אה, עובד ומחלקה. ביחס אחר הוא אומר מחלקה מנהל. הצירוף שלהם יהיה היחס של עובד, מחלקה מנהל, ש, שהוא חיבור של שני היחסים האלה. כן. שני הטבלאות. אז פה אני יכול לקחת את היחס הזה יחס עם, עם שישה זוגות צבאיים, של, זוגות של צבאיים, עם שש זוגות של צבעים, ולהגיד, תן לי עכשיו, תחבר, אני רוצה לשים, כזה להדביק את הזה לכל קשת, כי כל קשת בגרף היא צריכה להיות, צריך להתאים לאחד מה, מהזוגות האלו, אני לוקח צירוף שלהם, ואם הצירוף הזה הוא ריק, אז זה אומר שאי אפשר לצבור את הגרף. ואם הצירוף הוא לא ריק, אפשר לצבור את הגרף לשלושה צבעים. אז זו שאלה קלאסית באלגוריתמים, אם אתה לוקח קורס באלגוריתמים, זאת אחת השאלות הבסיסיות, ואנחנו גם לראות שאם מכירים את זה, יש לנו שם תשובה של שלמות ב-NP, זה בעיה mm -hmm. קלאסית של שלמות ב-NP. ואנחנו יכולים לקחת את הבעיה הזאת ולתאר אותה פתאום בעיה, הנה, הנה, הנה שאילתה שצריך לענות עליה. ופתאום מסתבר שאילתה, אתה, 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 אתה לוקח, אתה לוקח, אתה לוקח עכשיו יחס קטנטן, שש, שש שורות בגרף הזה. אתה לוקח נגיד שאילתה, נגיד גרפים, נגיד עם חמישים צמתות, ואולי איזה משהו כמו נגיד, אה... אה נגיד 100, 100 קשתות. והמחשב ואח... נתקע. והמחשב נתקע, אי אפשר לענות על זה יותר. למה? כי השאילתה, עשית שאילתה קשה. למזלנו רוב השאילתות שאנשים שואלים הן לא כאלו קשות. עכשיו זה גם מסביר, התשובה היא ש... שאתה מסתכל על שני המשתנים האלו, הנתונים והשאילתה. ואנחנו רואים פורמלית שהסיבוכיות שה... שה... בשאילתה היא אקספונלית יותר גבוהה מהסיבוך בנתונים, מסביר למה מדברים על אופטימיזציה של שאילתות ולא מדברים על אופטימיזציה של נתונים? אף אחד לא עושה אופטימיזציה של הנתונים. כן, אגב, אבל... זה, זה גם אולי אומר, מביא פילוסופית את הרעיון, שבאמת תשאל את השאלה הנכונה, כן? כאילו לשאול את השאלה הנכונה, יש לזה משמעות מאוד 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 גדולה. נכון, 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 ו, וחלק גדול מההצלחה של, ה, של הטכנולוגיה הזאת, שפיתחו אותה בשנות ה-70, בהתחלה היו אנשים שהיו מאוד סקפטיים, כשטד קוד הציע ב-1970 את הרעיון הזה, היו המון אנשים שאמרו, לא, זה יפה מאוד, אבל אתה תיאורטיקאי, זה לא יעבוד. אמרו לו, זה לא יעבוד. יהיה קשה מדי לעשות את לענות על השאילתות האלו. וההצלחה של היו שני פרויקטים, היה פרויקט של אינגרס בברקלי וסיסטמאר ב-IBM, לעשות אופטימייזר. איזשהו שעשה אופטימיזציה שלוקח את השאילתות ומחפש מה הצורה הכי טובה לענות, לש... לענות, את... לענות לש... על השאילתות האלו. עכשיו. אז, אז זה יצא מקודם כל ה... ה... התובנה שיש לנו פה שתי משתנים והתלות ביניהם, האחד הוא חשוב מאוד ואחד הרבה פחות חשוב. אז אני רוצה לקחת את זה, אני היום מלמד בעצם במבוא לדאטה סיינס, את הסטודנטים שלי גם לעשות שאילתות, כן, על דאטה בייסים, כן? אבל עושה רושם שדברים ישתנו. העולם של הביג דאטה ישתנה, או, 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 או נהיה מאוד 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 גדול. אנחנו יודעים, ותגיד לי אם אני מדבר שטויות, שמסדי נתונים רלציוניים, כן? כשאנחנו מדברים על דאטה מאוד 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 גדול, כבר קשה להם לאכול אותו. ומסדי נתונים היום הם יותר מורכבים. זה לא רק טקסט ומספרים, זה תמונות ואודיו ווידאו, זה, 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 זה כבר משהו קצת יותר מורכב. והשאלה היא, בעולם של ביג דאטה, איפה ה... איך אני יכול לקחת את התובנות שלך לתוך עולמות של ביג דאטה עם שדה נתונים הזויים, או שתגיד לי, תקשיב, טוב, אני לא רואה שום, כאילו, זה, זה אותו דבר, זה אותה תיאוריה, שים אותה פה, שים אותה פה, או שצריך כן לעשות אדפטציה לעולם החדש שלנו. אז עושים, אז, אז קודם כל, באמת, איך מתמודדים עם, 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 עם נתונים גדולים מאוד? התשובה היא שואלים, ש... ש... שואלים שאילתות. פשוטות יותר, כן? אז אם תבוא, עם שאילתות כמו שאני תיארתי, שמתארות צביעה של גרף, אמין, אנחנו ראינו שאנחנו כבר נופלים על מסד נתונים עם שש שורות אנחנו כבר נופלים, אז התשובה היא, אנחנו, מה שלמדנו מזה, שאילתות קשות, אם קש... שאילתות מסובכות, קשות, קשה לענות עליהן. אם אתה רוצה להתמודד עם, עם נתונים גדולים, תשאל שאלה שאלות פשוטות מאוד. אז באמת אתה מסתכל שמה, אז מנסים לשאול שאלות יחסית פשוטות, לא שואלים על תלויות מאוד מאוד מסובכות, יהיה לנו מאוד קשה להתמודד עם זה. עכשיו מצד שני, הטכנולוגיה התקדמה, למשל אחד הדברים שאנשים מנסים לעשות, היא, היא להגיד איך תיקח את כל הסיפור של למידה ממוחשבת, אבל אל תעשה אותה בתור אפליקציה שיושבת מעל מסד הנתונים. אנחנו קרינו, היינו בעולם שהיה קל מאוד לבנות עולם מודולרי. היה לנו את ה-CPU, מעליו ישבנו מערכת הפעלה, ואיך אומרים בעברית מידלוור? יש מילה יפה למידלוור? לא, שכבת ביניים אולי? שכבת ביניים. על זה שכבת ביניים, ועל השכבת ביניים תשים את זה אפליקציה, ולוגית זה היה מאוד יפה לעשות, לעשות את זה, וזה היה גם מאוד... מר... בהתחלה הרי כל אחד בנה את המסד, מצד הנתונים שלו. ואז זהו, רגע, אנחנו עובדים באותה חברה, אני בניתי את הנתונים שלי, אתה בנית הנתונים שלך, אחר כך לא צריכים לעבוד משהו ביחד, לך, לך תחבר את שני המסד הנתונים. אמרו בוא נדיר שכבה אחת של מסד הנתונים, ואז כל אחד בחברה יכול להשתמש באותם הנתונים ולכתוב אפליקציות, ואנחנו בטוחים, זה אותם הנתונים, זה קונסיסטנטי, מצוין. אבל כל פעם שאתה עושה מודולריות כזאת, אתה קצת מפסיד ביעילות. כי אתה, okay. כי כל דבר צריך לעבור, לעבור כל מיני שכבות, לעבור, לטפש למעלה ולמטה. יש סיבה <אח> למה מקדונלדס זה רשת טובה, ויש סיבה למה מקדונלדס זה רשת בעייתית מאוד. נכון, אתה צודק. נכון, נכון, נכון. אז אנחנו צריכים להתמודד עם מצד אחד מודולריות זה דבר טוב, מצד שני זה עולה לנו, עולה לנו בכסף. אז מאוד יפה שיש לנו מסד נתונים ואנחנו כותבים בנפרד, אנחנו בונים את, את השכבה של, של הלמידה הממוחשבת. אבל אנחנו משלמים על זה מחיר, והמחיר הוא נהיה גבוה מדי, שהנתונים מדי גדולים, אז אנשים אומרים בואו נתחיל לשים בתוך המערכת את הסיפור של למידה ממוחשבת, איך נחבר, איך נחבר אותם. זה יאפשר לנו קצת להתמודד עם, עם הקושי החישובי במה קורה כשיש לנו ביג דאטה, שיש לנו נתונים, מסד נתונים גדול מאוד. אבל אחד הדברים גם אנחנו אומרים, אתם יודעים, בוא נהיה יותר צנועים, מה שאנחנו רוצים ללמוד, בוא נלמוד דברים יותר, יותר פשוטים, אבל על נתונים יותר גדולים. אבל, באמת, יום, יותר גדולים. אבל, אבל השאלה אם אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, תקשיב, התיאוריה של, מדעדי, של, של מדעי, של דאטאבייס רלציוני, כן, יכולה להיות, אולי, אולי חסרה, אולי עוד לא הגיעה תיאוריה חדשה של דיפ-לרנינג, ומה אכפת לי להגיד דיפ-לרנינג, אני מפזר אבקת כתפיות פה, כן? שבלי שאני יודע מה הוא עושה, בבלק מג'יק הוא שולח, הוא שולף את מה שאני רוצה, כן? הרי אנחנו עושים היום גרף ניורל נטוורק, כן? אז, אז אז, אם אנחנו יכולים היום בעצם להשתמש בדיפ לרנינג בשביל תורת הגרפים, ולקחת כל מצד נתונים ולהפוך אותו לגרף, אז אולי, איך אומרים, עם השמות הקדושים, כן? כמו שהמהר"ל עשה את הגולם, נעשה הפקת פיות, בלק מג'יק, ונעבור למתודה אחרת. אתה רואה את זה קורה, או שאני, או שאני אז, חושב שזו אשתות גדולה? לא, היום אנחנו בדיוק מנסים, היום אנחנו בדיוק, זה מה שתיארת עכשיו, זה שטח נקר אקטיבי מאוד. יש לנו, יצרנו בעצם כאילו שני עולמות. אחד העולם היה, זה העולם היותר לוגי, שבדברים יש יש סדר, אתה שואל שאילתה, אתה משתמש בעצם, אנחנו יודעים ש-SQL זה לקחת לוגיקה מסדר ראשון, ובעצם לשים לה, לשים לה, נראה לזה... ממתוק דקדוקי או סינטקטי שוגר לשים לב שיותר קל לאנשים לכתוב את זה, אבל בעצם איך שהוא יודע זה לא כמסדר ראשון. אז כשאנחנו מתארים אנשים דברים על לכתוב אלגוריתמים, תחשוב באופן סטס הפעולה הזאת, תעשה את דפורסט, תעשה חיפוש לעומק, חיפוש לרוחב, תעשה את זה, תעשה את זה, תדביק את הדברים ביחד, היה לנו עולם מאוד לוגי, זה היה מאוד לוגי. ופתאום, פתאום באו אנשים, התחילו כבר לפני אנשים לפני 70 שנה, התחילו בשנות ה-40, ואמרו, ריאן, אבל אומר, ככה, המוח לא עובד ככה, המוח זה מין רשת, רשת של נוירונים. <אח> והיינו צריכים לעבוד 70 שנה בשביל להראות שבאמת אפשר להשתמש בזה. ומה ש... איך... מה אנחנו מבינים היום? אנחנו רואים שזה עובד. מה בדיוק קורה שאנחנו לא לגמרי מבינים? שתודה לך שה-ISF וכאילו מדינת ישראל שמה עכשיו הרבה כסף בשביל לעשות אקספלנבל AI, כן? אז שוב... אחד אקספלנבל AI, explainable... בשביל אקספלנבל AI, אחד הדברים שאנחנו רוצים שאם אני נותן לך תשובה, אני צריך להסביר לך מה התשובה. אתן לך דוגמה, למשל, אני, אחד הדברים שקורה שאתה נהיה יותר, אתה אה, עולה בדרגה בעולם, בעולם המדעי, מה שאתה לא מצפה, תצטרך לכתוב יותר מכתבי המלצה. אתה עולה בוותק, יותר מכתבים. אני כותב לפחות מכתב אחד בשבוע. עוד מכתבים, ועוד מכתב, ועוד מכתב. אז בוא נגיד שמבקשים ממני לכתוב מכתב המלצה לרועי ג'וזביץ'. דווקא יש לי סקולה לא רע, לא רע, שתדע לך. אז אני כותב, אני איש עם ניסיון כבר של 40 שנה, ויש לי דעה טובה מאוד על רועי, אז תנו לו קביעות. נגיד שהמכתב הזה שמגיע למכלדת אריאל, אוניברסיטה, אוניברסיטה, סליחה, יצא לי מהפה, סליחה, סליחה, נפלט לי מהפה. לא קיבלתי את התזכיר האחרון. הנה, בסדר. אוניברסיטת אריאל. אז מגיע המכתב שלי, אתם תסתכלו על זה, המחלקה תסתכל על זה, ותזרוק את זה. המכתב הזה לא שווה שום דבר, למה? הוא לא הוסיף הסבר. הוא רק אמר לדעתו, אבל הוא לא שכנע אותנו, הוא לא הוסיף הסבר. אז אנחנו בהרבה מחס... או שתגיד שמישהו, תחשוב, יש איזה מבקר אוכל ידוע, יש פתחו מסעדה חדשה עכשיו בתל אביב, והוא כותב, אה, אה, הוא כותב ביקורת, אוכל נפלא. זה מה שיש לו לכתוב? שיסביר למה אוכל נפלא. אז אנחנו מצפים מבני אדם הרבה פעמים, תסביר מה שאתה אומר. הלכת מחבר שלך, היית בסרט, מה דעתך? חרא זה סרט. למה? שמעת על דווקא דברים טובים, למה אתה חושב שזה חרא? סליחה על המילה פה. אני, אני, בזה אני אסתדר. סרט לא טוב, סרט לא טוב. אמרת לי, אמרת לי... אוקיי, בתור זכאיין הכפר, אני מצטער שאני קורא לך אז אנחנו צריכים להסביר, אבל חכה, אבל יש שני סברים. אחד זה הסברים למשתנים, למשתמשים. שאנחנו רוצים שמה ש... אנחנו רוצים, תסביר לי למה אתה, למה אתה אומר את זה. אנחנו, למשל, אם אני נותן לך עכשיו, אם אני, מס, אני אומר לך, מצאתי מסלול, מסלול ברשת, אתה לא אומר לי, יש מסלול. אתה מראה לי את המסלול, השתכנעתי, יש מסלול, כן? לי, האם אני יכול אה, לנסוע בכביש מהיר מפה לפה? אני אומר לך, כן, תעלה על זה, תעשה פה, תפנה פה, זה אתה בכביש מהיר מפה לפה. אם אני אומר לך רק כן, זה כמו הבדיחה הישנה, שואלים מישהו, סליחה, אתה יודע מה השעה? החוכמולוג <מח> אומר לך, כן, כן. אנחנו רוצים תשובות, אבל מה שחסר לנו, וזה שטח מחקר בבינה מלאכותית, איך להסביר, איך איזה הסבר לתת. אבל אנחנו גם רוצים להבין, ואני שואל אותך איך עובד מחשב, אתה יכול להסביר לי איך עובד מחשב, באיזה רמה אתה רוצה, אתה יכול להסביר לי איך עובד האלקטרוניקה, איך עובד, איך ברמה של, של הארכיטקטורה, ברמה של המיקרו-ארכיטקטורה. זה לא אומר שכל פעם שאני עכשיו מריץ תוכנה, אני מסביר לך איך כל האלקטרואים זזים. אנחנו מבינים איך זה עובד. ולמה זה עובד, אנחנו מבינים. ברשתות מלאכותיות, ברשתות נוירונית מלאכותיות, אנחנו לא לגמרי מבינים מה קורה. למה זה עובד כל כך טוב? אז יש, מנסים להסביר את זה לא בצורה של להסביר, להסביר למשתמשים, אלא להבין מה זה עושה. אגב, זה אני, רוצה למשל... לחדד, הרגע, אני רוצה רק לחדד, שנייה רגע, אני רוצה רק לחדד לצופים שלנו, את מה שאמרת, שהדבר הזה כל כך חשוב, כן? הדבר הראשון, וזה סיפר לי סרן, רב סרן שעבד בצבא בטכניקות של Machine Learning, הוא אמר, תקשיב, אני מגיע לאלוף משנה, ואומר לו, תקשיב, אתה צריך עכשיו לפי המודל שלי לעשות ככה וככה. אז אלוף משנה אומר לי, נו, אז מה? אז מה עם המודל שלך? אמרה, עוטר גזוקט, כן? בוא תשכנע אותי, בוא תסביר לי. בוא תסביר לי, עכשיו לפעמים ההסבר הזה יהיה דרך ויזואליזציה או דרך דברים אחרים, או אם זה רגרסיה ליניארית, אני אגיד לך אלה הפרמטרים שהשתמשו, ככה נרמלתי, סבבה. אבל העובדה כי ככה המודל אמר, לא מעניין אותי, זה דבר אחד. והדבר השני, אני באמת לא רוצה לא מספיק, להב... המודל כן. המודלים, נכון, נכון. ודבר שני, וזה מה כן. שאתה אומר פה, אני, אני רוצה להבין באמת, בסופו של דבר, אם אני פה מסתמך על משהו, איך יכול להיות שרשתות אדברסליות, איך יכול להיות שרש שאני לא מסוגל לראות אותו, עושה כזה שינוי על המודל? איך יכול להיות שאני רואה תמונה שהיא אומרת לי חתול, משנה כמה פיקסלים ברמה שאף אחד לא רואה אותם, ועכשיו התמונה אומרת לי שזה אונייה? משהו פה לא מובן לי במהות של הרשת, <coughs> והכי הכי משמעותי, סליחה שאני אומר, ילד קטן, כמו שאומר אפלטון, צריך שלושה תמונות של חתולים, או שלושה חתולים לראות, והוא יודע מה זה חתול ומה זה כלב לעולמי עד. למה הרשת צריכה מיליון תמונות? אולי היא לא עושה מה שאנחנו עושים. היא די, די נראה ברור שהיא לא עושה מה שאנחנו עושים. אנחנו עושים שני דברים הרבה יותר טוב מזה. אנחנו עומדים עם מספר מאוד קטן של דוגמאות, אנחנו משבשים במעט מעט מאוד אנרגיה. <אז> היום אחת <אז> הבעיות הגדולות, לה... התעשייה רוצה ללכת לרשתות יותר ויותר גדולות, דורש כמות אדירה של אנרגיה. זה גם עניין של מחיר, אבל זה גם עניין שאנחנו מסתכלים על העולם, אנחנו רוצים אה, לחשוב, אנחנו לשים היום, לשים, לשים פחמן בח... באטמוספירה, זה דבר די, <laughs> חושבים על זה פעמיים היום, כן? אז, אז זה מאוד בעייתי. אבל בוא נגיד שלקחנו למשל, רצינו, דיברנו על המושג של רשת, שנגיד שאנחנו מלמדים, מלמדים, נגיד שאנחנו לימדנו אה, רשת לפתור מב, ב, בעיה של, של מבוכים. הנה מבוך, פה הכניסה, פה היציאה, האם יש מסלול או אין מסלול. נגיד שאימנו את הרשת. עכשיו, אם לקחת את הקורס באלגורטונים, אתה יודע איך אפשר למצוא מסלולים במבוך. אנחנו נמדל את המבוך, אנחנו נמדל את המבוך <אח> בתור, רשת, בתור רשת, ונעשה חיפוש אה, לעומק או חיפוש לרוחב <אח> למצוא אותו. פה בנינו איזו קופסה שחורה, יונה נכון, איזה אלגוריתם היא מפעילה? מה קורה שם? אנחנו לא מבינים את זה. אז אנחנו רוצים להבין. אז אני אומר, יש פה שתי יש פה שתי דברים. אחד זה הסברים, הסברים למשתמש, לאלוף המשנה הזה, למה שהוא יקבל את התשובה? ואחד לנו, בתור מדענים, כן? בנית משהו, זה עובד יפה מאוד, למה זה עובד כל כך טוב? מה קורה פה? אז אני רוצה לשאול אותך, ברשותך, כ... זקן הכפר, כן? כאחד עם ניסיון וקילומטראז' של uh, הרבה מאוד זמן, ואחד שבאמת חלק גדול מהעבודה שלו זה בלוגיקה, כן? ואגב, אתה מדבר עם מישהו שלא מאמין שיש דבר כזה פאזי לוג'יק, כי <אז> איך אומר דוקטור <אז> מיכאל אברהם? גם כשמדברים על פאזי לוג'יק, כשמדברים עליה וחושבים עליה, משתמשים בלוגיקה מסדר ראשון כדי לחשוב עליה, כן? אז עזוב, אתה יכול <אז> לספר סיפורים על כמה שאתה רוצה, אבל הכלי, כן, אני אגיד את זה בגלל שאתה מגיע מתוך... כשה, כשהתלמוד אומר, כן, והנה יש לנו, זה כבר מי שנשאר איתנו עוד עכשיו אפשר לאכול, שהתל... שהתלמוד אומר למה לקראת סברה היא, כן? עכשיו בדיוק סיימו את מסכת בבא קמא. למה לקראת סברה היא? הרעיון המרכזי הוא שאת התורה אתה אמור ללמוד עם ההיגיון. בני אדם אמורים ללמוד עם ההיגיון, ואם אתה יכול ללמוד אה, הלכה מהיגיון, תשחרר את הפסוק פנוי. אז אני אשאול אותך בתור אחד שכל החיים שלו בלוגיקה, ואתה מסתכל על הבלק מג'יק הזה, מה אתה אומר? מה נראה לך, לך... עזוב, בצורה אינטואיטיבית כזקן הכפר? אז דווקא, דווקא מה שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים שאחד הדברים, יש, יש פה כמה תופעות. מצד אחד, אתה מזכיר על המוח, אז נוירון יורה או לא יורה, וזה כאילו אמת ושקר, נכון? יורה או לא יורה. כן. נכון. אבל אתה מסתכל איך, איך הנוירונים מחוברים, אתה רואה שהנוירון כן ממשקל דברים, כן? זה כמו שיש לך, תחשוב שאתה אלוף המשנה הזה, ובאים לך כמה, כמה, כמה סגני אלופים לתת המלצות מעל עשרות, ואתה יש לך דעה יותר טובה על כמה מאשר האחרים. אתה רוצה לקחת את ההמלצות שלהם, ואתה לא סתם לקחת את הממוצע, אלא 네. למשקל את זה. אנחנו רוצים את זה המון, ממשקלים. זה הכי חמור, שאני... שהפרספטרון עובד ברמת הניורון, זה נורא דומה. זה הכי חמור, כי אז זה באמת כן. הוא גורם לך להרגיש, אולי זה באמת גם כשאתה מושך את זה ל-10 מיליארד, זה יהיה אותו דבר. אז מסתבר שהניורונים, כן משתמשים, ב כן ממשקלים. אז אנחנו היום מסתכלים, מנסים להסתכל על לוגיקה. אבל להכניס שם משהו כמותי. מה זאת אומרת? תחשוב, אנחנו, הלוגה הכי פסוטה זה מה שנקרא תחשיב, תחשיב הפסוקים. שבו יש לנו טענות בסיסיות. אמת, אמת, נכון, לא נכון. נכון, לא נכון, אנחנו מחברים אותם. אם P אז Q, ואם Q אז, אז לא P, כל מיני כאלו דברים, אנחנו מחברים אותם. אז אנחנו שואלים, נתנו לשאול שאלות כאלו. האם יכול להיות האם נתנת, עשית פה איזו טענה מורכבת על כל המשתנים הלוגיים שלך? השאלה הכי בסיסית היא, האם אפשר לספק אותה? האם אפשר, זה כמו לקחת, יש משוואה, אבל זה מין משוואה שאתה יכול לשים המשתנים רק אומרים 0 או אחד, האם יש השמה למשתנים כך שהתשובה תהיה אחד? זה אנחנו קוראים בעיית הסיפוק. זה בעיה שהיא אחת הבעיות הכי קלאסיות שהיא NP-complete. הבעיה בצד השני היא, האם יכול להיות שכל ההסמות, תמיד הטענה תהיה נכונה תחת כל ההסמות. זה בעיה שיקו אינפי קומפליט, זה בעיית התקיפות. אבל פתאום אני יכול לשאול, שואל את השאלה הבאה, בוא נגיד שלכל משתנה אני אטיל מטבע להחליט אם הוא, אם, הוא, אם, הוא, אם הוא אמת או שקר, אם הוא אפס או אחד. אני אעשה את זה לכל משתנה. מה ההסתברות שעכשיו הטענה הזאת תהיה נכונה? אוקיי. אז זה, אני עכשיו נמצא בעולם כמותי, אני עכשיו שואל מה ואנחנו, ההסתברות? אנחנו ההסתברות יכולה להיות מ-0 עד 1, אבל גם יכולה להיות באמצע. אז הסתבר שהכלים הקלאסיים בלוגיקה לא היו טובים לענות שאלות כאלו. הם היו, בנו כלים לענות תשובות תקף, לא תקף. ניתן לסיפוק, לא ניתן לסיפוק. אנחנו פתאום ש... שואלים שאלות שמתייחסים ל... ל... למה תמיד למדנו. תשמע, לא הכל שחור לבן, יש דברים באמצע. כי מה קורה? מסתבר שבו... למ... נגיד שאתה נותן עכשיו, אה, אתה מביא לאיזשהו... בנית איזה מערכת לאנליזה של, של צילומי רנטגן, אתה מכין תמונה, והוא אומר לך, זה, זה, זה גידול, גידול ממאיר, אני חושב שזה גידול ממאיר. רוצה לדעת, אתה מאה אחוז? לגמרי בטוח? מה הביטחון שלך בזה? מה ההסתדרות של זה? אנחנו כן מתחילים בזה. רגע, אבל אני חייב לשאול אותך. כן. אריסטו לא ידע שבלוגיקה שלו, כן? שבלוגיקה האריסטוטלית הדברים יכולים להיות גם לא ודאים, זאת אומרת, אם הטענה היא לא ודאית, אז גם התשובה היא לא ודאית. כאילו, איך יכול להיות שמה שאתה אומר לי, כן? שהמידע שלי לגבי המציאות הוא מידע חסר. זה לא משהו שכבר ידענו קודם, אה? זאת אומרת, אתה בעצם אומר מה שהלוגיקה כן הוא. זה לא דבר לגמרי חדש, אבל זה דבר שהוא יחסית יותר חדש. אם אתה מסתכל למשל בהיסטוריה של בינה מלאכותית, הלוגיקה, חלק מושפעת מזה שהיה מין חיפוש, כל מיני לוגיקה באה בעצם ממתמטיקה. התחלנו לנסות להבין מה זה הוכחה מתמטית. ושם רצינו מתמטיקה, דברים צריכים להיות, אין, אין, המשולשים האלה הם, הם כמעט חופפים. חופפים או לא חופפים, נגמר העניין. מתמטיקה זה דבר אבסולוטי. ואז חלק גדול מזה, או שאפילו שניהלו ויכוחים בדברים, האם אתה, אתה צודק או לא צודק, זה היה מאוד, היה מאוד אבסולוטי. עכשיו, אם אתה מסתכל בהיסטוריה של בינה מלאכותית, אז באמת בדור הראשון היה בנוי, בנוי הלוגיקה. אבל... אחד הדברים בדור השני למשל היה עוד מדען מדען ישראלי דגול יהודה פרל. אה הוא היה אצלי. הוא היה אצלך והוא מדבר גם. והוא כן בחור בחור גם מדען מדען מבריק וגם מנץ'. אתה יכול לקרוא לו בחור הוא קצת יותר מבוגר. הוא גם מבוגר ממני לפי הגדרות של ההורים שלהם בחור זה מישהו צעיר ממך. אז הוא מבוגר ממני אני מתייחס אליו בתור חבר. אני מתייחס אליו מאוד מאוד בכבוד, כי אני מאוד מאוד מעריך אותו. אגב, <אח> הספר החדש שלו, וואי, הוא פנומני. אמרתי לו שאני דוס, ורציתי אה, לקעקע את חוג בייזר, אני לא יכול. לא <אחד> <אמר אחד> יכול, שכ... כן. אז הוא אמרתי, אני אשכנע אותך שזה לא טוב לקעקע את חוק בייז, והמאמר שלו, למה אני רק חצי בזיאני, הוא יצירת מופת, אני, אני לא, אני, אין לי דרך לזה. <אז> לא, לא, <לשלוט>. אז, <אז> הוא, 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 הכניר, הוא לקח את כל עולם ההסתברות, והוא אמר, בשביל, בשביל, בשביל להבין את העולם, אתה לא יכול לחשוב רק בלוגיקה, אתה חייב להתחיל לחשוב גם בהסתברות, כן? אתה חייב להתחיל לחשוב בהסתברות, כן? אתה לא יכול לחשוב רק בלוגיקה. אז עכשיו זה לא, כמובן במדע זה לא חדש, אנשים התחילו, התחילו לחשוב על הסתברות במדע, כן? גם על תופעות הסתברותיות, זה דורק מטבע, אתה לא יכול להגיד בדיוק איך זה ייפול, כמובן שבתור התקוותים, אז הסיפור של הסתברות זה לא דבר חדש, אבל, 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 אבל יהודה, כמו שאנחנו קוראים לו, הוא הכניס את זה ממש למיינסטרים, למרכז של, של, של בינה מלאכותית, כן? גם את הסיפור של הסיבתיות, ניתוח אנליזה של סיבתיות, אבל גם של לשכנע שאנש, בשביל להבין את העולם, אתה חייב לחשוב על הסתברות. אז אחד הדברים שאני עכשיו מנסה לעשות זה לחבר את שתי העולמות האלו. זה איך אנחנו מתחילים, אנחנו לוחשים, החדש של המחקר שלי זה, זה השיבה אוטומטית, והחשיבה האוטומטית הקלאסית אתה על דברים נכונים או לא נכונים זהו. ואני שואל רגע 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 איך אנחנו... מה זה, ה-ASD איך זה נקרא אוטומטיק decision? אוטומטיק ריזונג, אנחנו קוראים לזה אוטומטיק ריזונג. תתן לי דוגמה אינטואיטיבית שאני אבין על מה אנחנו מדברים. אני נותן לך אני נותן לך תידה של סודוקו. אוקיי. תפתור אותה. תפתור אותה. שם אתה מזה לוגיקה פר אקסלנס מה שנקרא כן אתה מסתכל כן. פה פה זה יכול להיות זה לא יכול להיות פה יש תהיה אפשר להיות אבל זה אם אני בוחר פה עכשיו את זה אז זה זה אנחנו חושבים באופן נוגי בשביל לפתור את זה כן? מה שנקרא כן. אצל קאנמן סיסטם 1. בדיוק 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 אה, אז, אה, אז זה בי... קאנמן זה באמת הזכרת את קאנמן כי אני כי כי עכשיו אני כבר התחלתי לדבר על זה ב2017 החלטתי להגיד שהאתגר שלנו עכשיו אנחנו באופן מאוד uh, <coughs> רציף, מחברים את System 1 ו-System 2. אנחנו לא אומרים, עכשיו אני עושה System 1, עכשיו אני עושה Switch ל-System 2. אנחנו מחברים את הדברים באופן לגמרי רציף. זאת אומרת, אני נוהג בכביש ואני רואה את, את היד, אני מזהה שזה תמרור כזה, ואני יודע שזה אומר עצור. לזהות שזה יד, זה חשיבה מהירה, להגיד לעצמי עכשיו אני צריך לעצור זה חשיבה איטית אנחנו קוראים לה. Uh, אז... אני, אני, אני סליחה, אני, אני מצטער איך אומרים מי אני שיגע בשולי גלימתך, כן? אבל אני יכול אבל... לחלוק עליך רגע? תחלוק בבקשה. אני... אז אם אתה לא רוצה דוגמא זו, אני אתן לך דוגמא יותר מסובכת. לא, רגע, אני חושב שאתה צודק, אני אסביר לך מה. כי א', דני כהנמן היה פה, ודבר שני, את הרעיון הזה של System 1 וסיסטם 2 בהקשרי Machine Learning, ברוך השם שזכיתי לכוון לדעת גדולים, אני מדבר בהרצאות שלי הרבה. אז הנקודה הזאת שבאמת, הלוגיקה פורמלית זה סיסטם 1, של בוא תעשה מכפלה של, אתה יודע, סינוס 47. בן אדם לא יעשה את זה, מחשבון יעשה את זה בקלות. לעומת בוא תזה, אם מישהו פה שמח בחדר, בן אדם או אישה תעשה את זה בקלות בלתי רגילה. אנחנו לא באמת מבינים, גם היה לי שיחה פה עם ליסה פלדמן, אנחנו יודעים לבנות מערכות שעושות פיישל אקספרשן דטקשן ולא אמושן דטקשן, כן? אז כן. אני, כן. אני, אני מסכים איתך לגבי הכל. הנקודה שיש לי עליה סימן שאלה, ברשותך, כן. ודווקא כן, כי כן. אני מדבר המון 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 על הנקודות האלה של... משין לרנינג אמורה לפתור דברים של סיסטם 2, ולא של סיסטם 1. של האם באמת המעבר הזה, לפי דעתך, הוא מעבר כל כך טבעי בין סיסטם 1 לסיסטם? 2. אני לא אמרתי הוא טבעי. אצלנו, אצלנו, אצל בני אדם. אני לא יודע אם הוא טבעי, אבל אנחנו לא... אנחנו עושים את זה בלי לחשוב פעמיים. אנחנו לא בלי יחותבים, להגיד אנחנו... אני עובר, הרי לי, לשם איחוד קודשה אני עובר אנחנו... לסיסטם אחד, נכון, אתה צודק. אנחנו עושים את זה בלי לחשוב על זה, okay? okay. אוקיי? אז, אז אני טוען שעכשיו, אתגר עכשיו, אני באתי מהעולם של, של התחל, מתחלתי, מתי התחלתי עליתי על זה? כי אני נותן הרצאות על, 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 על חשיבה, חשיבה ממוח, ממוחשבת. Mm -hmm. ונתתי הרצאה ב, בסין ב-2017, ופתאום הרגשתי שאני צריך להתנצל. מה אני עוד מתעסק בלוגכה הזאתי? אפשר לזרוק כל הלוגיקה, כל מה שצריך עכשיו לעשות זה רק, רק למידה ממוחשבת. רק השתות של נוירונים מלאכותיות והכל לא צריך שום דבר. אני צריך להסביר למה עדיין. אז אמרתי שכמו שאצלנו יש שתי מערכות, והן מחוברות עובדות יפה מאוד ביחד, אנחנו צריכים אותו דבר לקחת, לא לזרוק את החשיבה הממוחשבת, אלא להבין איך לחבר אותה. עם חשיבה נוירונית. יש לנו חשיבה, אנחנו קוראים לזה עם חשיבה סימבולית וחשיבה נוירונית. אין לחבר שני הדברים. אז אני חייב לספר לך סיפור. דיברתי עם ג'רון לניר דיברתי עם ג'רון לניר לפני חודש. ודיברנו פה, מה פה, מה שם, דיברנו, ודיבר איתי על סטיוארט ראסל, על הספר שלו, ברשותך. כן, כן, כן. ואמרתי לו, אחד הדברים המעניינים בספר הזה, ש-Artificial אינטליג'נט, אין Modern Approach, שיש לו 7,000 אלפים זיליון עמודים. הוא לא מדבר על רשתות נוירונים, הוא מביא מפה והוא מביא משם והוא מביא המון המון, אתה יודע, מודלים של AI שהם לא רשתות נוירונים. וג'ו לניר אומר לי, דיברתי עם סטיוארט ראסל לפני כמה חודשים, שראינו את כל ההתפתחויות החדשות של GPT-4 וכל, ואמר לי, תקשיב, לפי דעתי אפשר לזרוק את הכל, לעבוד רק עם זה. רק עם הרשתות, עזוב. וזה בן אדם שכתב את הספר. אז השאלה היא, לו יצויר שמה שהבנתי מג'יירון שהבין מסטיוארט נכון, אתה מבין שבן... אתה מבין את הכותב של הספר הזה שכותב כל כך הרבה דברים שהם לא רשתות, שהוא לא מזכיר רשתות נוירונים, ואז הוא אומר, לא, עזוב. אוקיי, okay, הסיבה שהוא לא מזכיר זה פשוט היסטוריה, אתה צריך להבין. מצד אחד, המחקר לרשתות נוירונים מתחיל בשנות ה-40. והמון שנים הייתה תקווה שזה ייתן לנו, זה יעשה משהו, זה, אנחנו, בסוף אנחנו, אנחנו עושים סימולציה של המוח. אבל היו הרבה מאוד אכזבות. חורף, שמעתי חורף. חורפים. אני שמעתי סיפור מחבר שלי שהולך לכנס שנקרא אויב, שפעם קראו לו ניפס, שזה uh, uh, Neural Information Processing Symposium. היה, זה היה הנושא. והוא סיפר לי שהיה משהו, הוא, הוא זוכר קבלת פנים. הכנס מתחיל בקבלת פנים, אנשים פוגשים אחד את השני, והוא זוכר קבלת פנים בשנת 2000. שג'ף הינטון, שהיום הוא אחד מהכהנים הגדולים שם, עומד שם בפינה, ואף אחד לא רוצה לדבר איתו, כי הוא אחד מהמטורפים שעדיין מאמין בנורל נץ. סיפור <laughs> יפה. כן, אנשים ניו סקפטיים אמרו, זה לא עובד, זה לא עובד. ניסינו כמובן, זה לא עובד. ואני רוצה <laughs> לחדד לקהל שלי, שבק פרופגיישן זה אלגוריתם שהומצא בשנות ה-80, ומה שמשה מספר, זה בשנת 2000. זה לא, עשרים שנה אחרי. ואם אתה מסתכל, כאשר ב-2018, נדמה לי, הינטון, בנג'יו, הינטון ולקון קיבלו את פרס טיורינג על בינה מלאכותית, אז יש את ה מה שנקרא ה ה ה הניסוח הפרס, מסבירים, נותנים להם הסבר, לא אומרים קיבלו פרס, <laughs> <מסבירים> להם קיבלו פרס, מסבירים למה קיבלו את הפרס, okay. ויש שם קטע שלם שנדבר על זה כמה שהם היו, הת... ההתעקשות שלהם, ההתמדה שלהם, שכולם כבר ויתרו והם לא ויתרו. אז כשסטיוארט ראסל כתב את הספר, אז היה נראה שכל הסיפור הזה עם הרשתות הנוירוניות לא הולך לשום מקום. ניסינו אותו כבר, ניסינו, כבר היינו שם, כבר עברנו כמה חורפים, זה לא עובד. וזה סיפור מעניין, איך פתאום, איך פתאום אה, כעבור כמה שנים, בערך עשור אחרי זה, זה פתאום מתחיל לעבוד. Mm -hmm. אז זה אנשים שואלים, מה, מה קרה? אחד הדברים שקראו זה ביג דאטה. לא הבנו, לא הבנו כמה נתונים זה צריך, בשביל זה יבוא צריך המון המון נתונים. לא היו כאלו, לא היה לנו כאלו, אם תחשוב איך פעם היית צריך למשל בשביל לעשות, לעשות זיהוי תמונות. היית צריך לקחת תמונות, מישהו יכתוב, כלב חתול, כלב חתול, כלב חתול. מי יעשה את זה? דוקטורנטים או מסטרנטים, אז כמה כבר היו יכולים לעשות? כמה אלפים. אחרי זה... היה את כל הסיפור של אמזון טרק, שאתה יכול לקחת אנשים מהעולם השלישי, והם יעשו בגרושים, והם יעשו לך דברים. אז הצלחת לעבור לאולי עשרות אלפי תמונות. אבל פתאום יש, בא לנו כל הסיפור של רשתות חברתיות, אנשים שמים תמונות, אני הולך לטיול עם הכלב שלי, אני הולך לטיול עם החתול שלי. פתאום יש מאות אלפי ומיליוני תמונות. והסתבר שבשביל שכל השיטה תעבוד, צריך המון נתונים. זה דבר אחד שהשתנה, דבר שני, זה, זה דבר שני, שני שהשתנה זה <coughs> עולם המשחקי המחשב ובשביל לשחק אותם אנשים ציפו שזה יהיה יותר ויותר, איכות המשחקים תהיה יותר טובה וצריך שיהיה, בשביל זה פיתחנו את ה-GPUs, Graphical Processing Units. את, את העיבוד המקבילי, שפתאום אתה יכול לעשות דברים... פתאום עיבוד מקבילי, ופתאום אנשים הבינו, אנחנו יכולים לקחת את ה-GPU שהיו טובים למשחקים ולהשתמש בהם לאמן, לאמן, לאמן neural nets. או, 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 או לעשות קריאה אני, של ביטקוין, אחד מהשניים. כן, כן. <laughs> וכן, <ו, laughs> בוא נ... אם אתה רוצה, זה נושא בנפרד. לא, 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 לא. וחוץ מז... אני... מזה, וחוץ המחשב... מזה, המחשבים נהיו מהיר, מהירים יותר. פתאום איך שהכל, מה שנקרא, uh, ב, the, uh, נקודת המותק, sweet spot. פתאום הכל נפל, ופתאום ב-2012, ופתאום פוף, ביצועים מדהימים. באימג'נד, כל הסיפור הזה, פתאום, פתאום, העולם השתנה ב-2012. אגב, זה באחד ההרצאות שלו, זה... באחד ההרצאות שלו, ג'ף כן. יוטון אומר, לגבי איזשהו אלגוריתם מסוים, לקח לי 20 שנה להפוך אותו להיות מהיר פי אלף, ובאותו הזמן מחשבים נהיו מהירים פי מיליון. כן, כן. אז פתאום העולם השתנה, זה קצת מצחיק. ב-2011, אני כתבתי איזה טור על, על בינה מלאכותית, עבר הווה ועתיד. וסיימתי בזה בנימה מאוד אופטימית. וזה היה שנה לפני שפתאום פתאום העולם, העולם השתנה ו, ורשתות נוירוניות פתאום שינו, שינו את העולם. אני עדיין לא חושב, לא חושב ש, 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 שזה, שרק רשתות נוירוניות זה כל התשובה, כי בכל זאת גם אנחנו מסתכלים על, על, על הבינה שלנו. אז אנחנו לא משתמשים, אנחנו נכון הכל ממוסד על רשתות נוירונים, אבל אנחנו שמים על זה תוכנה של כן חשיבה לוגית מצד אחד, ו, ודבר שני אנשים עושים ניסויים לראות איך איך הרשתות יתמודדו עם כל מיני בעיות יותר לוגיות, והתשובה היא שהם לא כל כך טובים בזה. Vale. אגב, ובדיפ מיינד, mm. לצורך העניין, mm. שניצחו את Alpha Go Zero, שעשו את Alpha Go Zero ועוד דברים אחרים, זה לא רק רשת ניורונים, מדובר על גרף, ופה ושם, ואיזשהו מודל... בטח, הם עושים, הם עושים, הם עושים, זה היברידי, זה מאוד ברור. הם עושים, הם אומרים את זה, הם עשו שם ה-Tresarch, מרקוב Tresarch, כל מיני כאלות דברים, טכניקות מאוד מאוד קלאסיות, אבל חיברו אותם עם רשתות ניורוניות. ונדמה לי, למשל, היום, היום בניסו, אנשים ניסו לעשות ניסויים, לגמרי לעשות ככה, למסור, לעשות, לשחק שחמט, רק עם רשתות נוירוניות, אבל היום, נדמה mm -hmm. לי, התוכניות הכי טובות, משתמשות mm -hmm. בחיפוש לעומק, פלוס, פלוס, פלוס רשתות נוירוניות, כן? אגב, אז אגב... אני, אני, לא, אני לא מאמין בגישות דוקטרונריות, שזה לא, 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 זה, רק זה, רק זה, רק זה. אני מאמין, באנגלית יש ביטוי The Kitchen Sing, תשים, תזו, תשים את הכל. Yeah. יש לנו, יש לנו תיק של, יש לנו היום, תיק השקעות, יש, היום אנחנו מדברים על תיקים של אלגוריתמים. אל תהיה, אל תהיה דיאולוג בנושא הזה, תיקח מה שעובד. <laughs> לא, אז אני, אני רוצה להגיד לך שאני מסכים איתך במאה אחוז. <laughs> בהקשר הזה, ה, ה, ה... זה באמת מד, מדהים לראות את זה, אני תמיד אומר, אתה יודע, ה... ה, ה... הטרנספורמרים זה מאמר מ-2017, כן, והיום זה, אנשים לומדים את זה כסטודנטים לתואר ראשון. והדבר הזה הוא מדהים, אנחנו לא ראינו אף פעם, אתה יודע, -לא, שום דבר לא יכול להתגלות במתמטיקה מעכשיו ועד לעולמי עד, שישנה תוכנית הלימודים לתואר ראשון, לפי דעתי. כאילו, התוכנית סגורה, גם בפיזיקה, התוכנית סגורה כבר, כן, אולי בביולוגיה. אבל במחשבים, אנחנו מלמדים סטודנטים בתואר ראשון מאמר מ-2017. זה, זה משהו שלא היה כדבר הזה בכלל. ולגבי מה שאתה אומר, שלקחת גם את זה וגם את זה, יש ל GPT אפשרות לעבוד עם וולפרם אלפא, עם, עם השפה המתמטית של וולפראם, כן, כן, והרעיון נכון, הזה... זה דוגמה, זה דוגמה של חיבור. זה דוגמה של חיבור. הוא, הוא שילוב נהדר, ממש שילוב נהדר. כן. תקשיב, כן. הזמן שלך יקר, ואני מתקרב לקצה שלי ואני לחוץ, ואני רוצה לגעת בכמה נקודות. קודם כל, בתור חבר סגל צעיר, אני מסתכל על כמות הפרסומים שלך, שחלקה הלא מבוטל לבד עם עצמך, כן? עכשיו, בזמנו שאלתי את משה קופל, אמר לי, לא, אמרתי לו, איך אתה מפרסם? הוא אמר לי, תקשיב, לפרסם מאמר זה לא עבודה, זה כיף. אבל בתור חבר סגל צעיר, אתה יודע, לפרסם מאמר לבד, זה, זה קטע, אתה, אתה יכול לתת איזשהו אינסייט לגבי העושר, הרוחני המטורף הזה שאני נתקל מולו בסקולר? לא, אז קודם כל, אם אתה מסתכל בעבודה שלי, אז תראה, היום למשל שאני כותב כותב מאמרים לבד, זה בעיקר או, מדר, או מאמרי דעות שאני כותב לבד, או יותר לפעמים נגיד מאמרי סקירה, שאני עושה סינתזה של כמה דברים, כן? אבל המאמרי מחקר של היום זה כמעט כולם עם, עם תלמידים או ושותפי פעולה, לא לבד. כי גם מה שקורה כשאתה עולה, כשאתה עולה בוותק, צורת העבודה שלך משתנה. כשהייתי דוקטורנט עבדתי בעיקר לבד, גם לא, לא היה מי לדבר אז, חוץ מהמנחה שלי. כשהייתי פוסט-דוק עבדתי, עבדתי לבד, דיברתי קצת עם המנחה שלי, אבל עבדתי גם הרבה לבד. תניח חבר סגל, יש לך גם, אתה חלק גדול מהעבודה שלך זה הוראה, או הוראה בכיתה, או הוראה בהנחיה של תלמידים. אז, ואם יש לך תלמידים ויש לך רעיון לשאלות מעניינות, אתה נותן את התלמידים שיעבדו על זה, כן? אז רוב, אם אתה מסתכל במחקר שלי, כבר הרבה שנים, רוב מאמרי המחקר, הוא עם תלמידים. אם הייתי עובד גם כן, גם גם תלמידים, ותלמידים זה הצורה שלך לקנות זמן. זמן זה המשאב הכי יקר בחיים. איך קונים זמן? אתה מביא כספים, אתה זוכר אנשים שיעבדו איתך, ואז יש לך לך כאילו יש יותר זמן, אתה מצליח. אז אני אשאל שאלה... זה משנה צורת העבודה שלך, זה יותר, אני לא... אתה מנהל. פעם אני חושבת שבוע, שבוע. לא בדיוק מנהל, אני הייתי יושב במשרד וחושב על בעיה. היום אין לי את הלוקסוס הזה. תקשיב, אלעד חזן, לי, כן. אלעד חזן אמר לי, אלעד חזן כן. אמר לי, אני לא אוהב פוסט דוקטורנטים, כי הם רוצים לעבוד לבד. אני רוצה לשבת, אני רוצה אני רוצה לעשות את המחקר. אז פוסט דוקטורנטים הוא, הוא כבר אה, על טייס אוטומטי, אני לא רוצה כזה, אני רוצה... אולי השאלה זה כמה mm. אתה כותב קוד אבל אני לא יודע כאילו כמה בתוך העולם שלך לכתוב קוד זה חלק, חלק כאלה מהמחקר הניסיוני ואנשים כמה אתה מלכלך את הידיים אולי, אולי אולי זאת השאלה. אז לכתוב קוד כבר לא כתבתי קוד הרבה שנים. לכתוב קוד לא כתבתי כבר הרבה שנים. אבל אבל צורת העבודה שלי הסטודנטים באים לפש... למשל בא, בא, בא לי היום הייתה לי פגישה בבוקר עם סטודנט יש איזה בעיה וחושב על זה. וזה יוצא לו, האלגוריתם שלו יוצא עם, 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 עם אקספוננציאל משולש. וזה נראה לנו הרבה יותר מדי יקר. אז אני נותן לו כיו, כיוונים איך, איך להתגבר על הבעיה. אז אני לא יושב לא וחושב על כל הפרטים ועובד את זה לבד, אבל יש לי אינטואיציה מה, מה יכול עוד לעבוד, אז אני אומר לו, תשמע, תקרא את המאמר הזה. תנסה את הטכניקה הזאת, תראה איך זה עובד, בו, פה אני חושב שאפשר אפשר לשפר את הסיבוכיות, כן? אבל, אבל לשבת לבד, לחשוב ולהכניס את, את הידיים לתוך, ה, לתוך ה, ה, ללוש את ה... ללוש את הבעיה לבד, זה כמעט לא קורה. אני דווקא אוהב לעבוד עם פוסט-דוק, כי אם אתה עובד קצת אחר עם פוסט-דוק, אם אתה נותן להם יותר עצמאות, אבל אתה נותן להם שוב... הכוונה, מה סוג הבעיות של לעבוד על זה. אגב, אני שואל אותך כי אני שואל אותך בשביל עצמי. בדרך כלל פוסט-דוק בא אליי, והוא רוצה לעבוד איתי. הוא מגיע לפה, אם אני אסתם שם אותו, הנה יושב לך במשרד, תעבוד לבד, והוא אומר, מה אני צריך אותך, למה באתי לפה? לבד, אלעד רוצה לעבוד לבד, אבל הפוסט-דוק, למה הוא בא לעשות פוסט-דוק אצל אלעד? כי הוא כן רוצה לעבוד עם אלעד. אבל המשימה שלי בעיקר עכשיו, ולכל הבחורים הצעירים, זה ללמד אותנו להיות חוקרים עצמאיים. אז זאת אומרת, אם אני יושב איתם וממש עובד איתם קרוב קרוב, הם לא לומדים לעבוד באופן עצמאי. אז אני, אני מנחה שלהם, אני לא... ואני, ואני לא, מזכיר לא שחוקר לא עצמאי, אם אנחנו חוזרים לתחילת השיחה, זה באמת לדעת לשאול את השאלות הנכונות. או לדעת אז... שהמשמעות של שאלות ב-quary, query complexity, היא הרבה נכון. יותר חשובה מהדאטה קומפלקסיטי. השאלה, הדבר, כמעט אחד הדברים הכי חשובים עד זה לשאול את השאלות הנכונות. ואז לפעמים בא אליי איזה פוסט-דוק, אומר, איש, אני רוצה לעבוד על הבעיה הזאת. והיה לי פוסט-דוק, אמרתי, אוקיי, אבל אני לא, לא מוכן להשקיע לא באיזה עבודה, למה? אני לא חושב שזו שאלה כל כך טובה. אבל הזמן שלי מאוד יקר, אני לא אומר לך, אני, אני, אני לא, אני... תיגר בפוסט-דוק, אם אני לא אגיד לך, תעבוד על זה, אל תעבוד על זה. אומר, אני סקפטי בכיוון הזה. ואני לא מוכן להשקיע בזה, הזמן שלי חשוב, ואני מחליט לא להשקיע בזה אותו זמן. זה אני בעצם רומז להם, שאני לא חושב ששאלת שאלה טובה. כי אני חמש, יכול... הש... האיכות השאלות ששואלים, זה אחד הדברים הכי חשובים. אתה, אני, תראה, הבעיה באינטואיציה זה שאתה לא יודע להסביר לי למה. אבל בגלל שאתה יודע, אנחנו כבר במערכת יחסים בינינו, כן? כבר שעה פלוס. אתה יכול כן לנסות לתת לי איזה שהם כיוונים כחבר סגל צעיר של איך יודעים אם זו שאלה טובה? תראה, אתה תמיד צריך לשאול את עצמך, נגיד שפתרתי את זה, אז מה יהיה? נגיד שפתרתי את זה, אז מה יהיה? אני זוכר שהייתה שת, לי שיחה, שהייתה לי עבודה משותפת פעם, לפני הרבה הרבה שנים, עם, עם, עם קולגה וחבר, שהייתי במחלקת המטרפת של IBM, ועבדנו שם משהו מאוד מאוד קשה על איזה בעיה, וזה הסתבך ונהיה יותר ויותר פחות פחות אלגנטי. בית, בית, בית שמונה הסתכלנו אחד על השני ואמרנו, זה שווה את זה? זאת אומרת, אם אתה אומר, כי אני, יש לי רעיון איך להוכיח ש-P שווה NP, אבל זה נורא מסובך. אבל אתה אופטימי, זה נראה, זה נראה מבטיח, זה כיוון טוב, שווה לשלם את המחיר, תוכיח ש-P שווה NP. אבל בוא נגיד שיש לי אלגוריתם שעובד ב-N פלוס 2, ואני עם המון המון מאמץ מוריד את זה ל-n פלוס 1.5. צריך לחשוב, האם זה שווה את זה? אני לוקח דוגמה קיצונית פה, כן, האם זה שווה את זה? צריך לחשוב בדברים האלו, נגיד שהצלחת, מה אז? עכשיו לפעמים, עכשיו לפעמים אתה אומר, תראה, אם אתה חושב שיש לך הוכחה יפיפייה, גם אם זה לא ישנה את העולם, אתה מסתכל על האסתטיקה של זה. אתה אומר, אנשים יאהבו את זה, זה יפה. אתה מבין, הערך שלו לא רק בסוף, האם אתה, האם אתה יכול להקים חברה שמשמשת בזה. האם, האם זה פותר בעיה שהיא פתוחה הרבה שנים, זה שווה לעבוד על זה? האם הבעיה, הזאת אתה חושב, תוכל לעניין הרבה אנשים? האם הפתרון הוא, הוא בעצמו מעניין? יש המון זה, זה... ובסופו של דבר, אני טוען שאנחנו עכשיו נפלנו בעולם שבו בשביל לעשות הערכה מדעית, כולם רצים לגוגל סקולר בשביל להעריך כמה זה, כמה זה חשוב. ואנחנו הפסדנו בזה משהו. פעם המדע הזה היה משהו יותר אסתטי. אתה הולך היום, הייתי עכשיו, בסוף שבוע שעבר הייתי במוזיאון. אנחנו מסתכלים על אמנות. איך אנחנו, איך אנחנו אה, אה, מחליטים אם זה, אם זה אמנות טובה או לא? בין השאר, אני לא בטח לא מומחה, אני מחליט אם, אם לי זה עושה משהו או לא, אבל באמנות ניקח אמנים חשובים שמרחים את הדוד שלהם, שהם יגידו מה, מה הם חושבים. ניקח, כן, אבל, אבל, אבל היום הפכנו לעולם שאם זה לא, אם אין לך ציטטות, זה כבר לא, נהיה לא חשוב. הפסדנו, אני חושב, את הערך האסתטי במדע. אגב, אתה יושב ש... בטניור קומיטי, כן? אני רק רוצה לחדד, כאילו, את, נ... אתה חלק מה... נכון, אני, אנחנו לדעתי, אנחנו, יש לנו בעיה בתור בני אדם, אנחנו uh, מוקסמים על ידי מספרים. אנחנו משהו, זה, זה שהפכנו למשהו כמותי, פתאום עכשיו נהיה לגמרי אובייקטיבי לכאורה. אז אנחנו, זה סוחב אותנו, 아, להסתבך, להגיד לו, אתה אוהב את זה, לא אוהב את זה. מספרים זה נראה דבר מאוד משכנע. והפסדנו משהו בזה שאנחנו נהיינו כל כך כמותיים לדעתי. Yeah. גם אני we... בעצמי נופל בזה, אני בעצמי עכשיו אני פוגש מישהו חדש. ואתה מסתכל על הסקולר שלו. מיד אני רץ להסתכל על גוגל הסקולר שלו. במקום להקשיב, ליצור דעה, להקשיב למה שהוא אומר, אני מיד, ומיד אני מושפע מזה, אני מסתכל על גוגל הסקולר ומיד אני יוצר דעה על בן האדם. זה לא שאני... מחוסן מה, מה, מה... זה כמו שאנחנו מסיימים כל דבר, כן, אבל כמה, הרבה אנשים מסתכלים עלינו, אומרים, אם אתם כל כך חכמים, למה אתם לא מיליונרים? אותו דבר, במקום להסתכל... ואנחנו הפכנו לזה, הפכנו לזה למטבע אחר, מטבע של ציטטות, במקום מטבע של, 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 של אגב, שקלים. אגב, כן? אם יש לי, אם, אם האינטואיציה שלי טובה, ממה שאני מבין שהשיחה בינינו הלכה בכיף, לא הסתכלת על הסקולר שלי, זה נכון? לא הסתכלתי בנאום הזה, אני עכשיו מרוכז, אני עכשיו מרוכז איתך, אבל לא הסתכלתי על שום דבר לא, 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 לפני. גם לפני כן, לא הסתכלתי. ידעתי, ידעתי. תקשיב, זה כל כך כל כך נכון מה שאתה אומר, אבל שוב, אתה באמת נותן דוגמה של אחד מ-20 הבעיות של הילברט, או אין ועוד שתיים. וזה באמת דבר שקשה, ואני רוצה לשאול אותך, אולי זאת שאלה אישית, אני לא חושב, כמה אתה היום... משקיע זמן בלקרוא מחקרים של אנשים אחרים? זאת אומרת, כמה אתה, אתה יודע, לא רוצה להגיד up to date, אבל כאילו, כמה לא, חלק אז, מהזמן אז, יושב כדי ללמוד. אז זה אחד הדברים שקוראים לך, שתנה ככל שאתה נהיה יותר ויותר ועתיק ויותר ויותר ידוע, הדרישות מהזמן שלך, למשל, אנשים לא יודעים את זה, כמה זמן צריך, אתה בן אדם שבנה את השם שלו כמוני, כמה זמן אני צריך להשקיע, לכתוב מכתבי המלצה. אמרת שזה הרבה כאילו זה, זה המון זה המון פחות כמעט כמעט פעם בשבוע אני צריך לטוב איזה מכתב. זה המון ולוקח זמן זה הרבה עבודה. אז אה, הדרישות מהזמן מה שלך רוצים תשף, שתיתן את השב שתיתן עצה פה כולם רוצים עצות רעיון המון, המון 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 דברים. אז היום תראה פעם הייתי לוקח מאמר והייתי יושב שבוע לקרוא ממה ככה טוב עמוק. ממה תיאוריה וזה לקרוא אותו טוב להבין את הכל. זה שבוע של עבודה אני זוכר פעם שקיבלתי כשהייתי הייתי דוקטורנט. ו וקיבלתי את הממה הראשון שביקשו ממני לעשות שיפוט עליו. ישבתי על זה שבוע, שבוע קראתי את הממה, הבנתי עד הסוף. בסוף הבנתי אותו יותר טוב מהמחברים. הצעתי להם, הצעתי להם איך לקצר את ההוכחות, כתבתי להם שם כזה דוח. עכשיו זה עניין יותר ויותר קשה לעשות, יש כל כך הרבה דרישות מהזמן שלך. היום כש, כשאני מקבל אם אני רוצה ללמוד משהו, בדרך כלל אני נותן את זה, יש איזה סטודנט שאני חושב שנותן לו את זה לקרוא את זה, אומר לו תקרא ותן לי מצגת על מה הרבנות המרכזיים בזה. אז זה, זה שאת העניין היותר קצת יותר ידוע של זה, גם כולם, כולם עושים לפרוסם יש לזה גם מחיר, כן? אני שמסתכל באיזה חלק מהקריירה היה הכי כיף. אני התלבטתי אם אתה תגיד את המילה כיף, רציתי, אמרתי, הלוואי שיגיד את המילה כיף. כיף, כיף. אז אני חושב על הפוסט-דוק. דוקטורט, יש לך, אתה צריך לדוקטורט, אתה, אתה, אתה צריך לעבור, עדיין אתה כאילו בבחינה. עברת כבר את הבחינה, ונכון שאתה צריך למצוא בסוף עבודה. אתה צריך את הבא, המאמר הגדול עוד, הזה, אה. לא, אתה צריך את המאמר צריך הגדול של הפוסט-דוק. אני לא, לא חשבתי לא לא ככה, אני נהניתי, כתבתי הרבה מאמרים בתור פוסט-דוק, ומאוד מאוד נהניתי, הייתי ארבע שנים פוסט-דוק. אמרו לי כבר חברים התחילו לצחוק עליי תקבל קביעות בתור פוסט-דוק, תנסה עבודה אמיתית, עכשיו אמרו לי, טוב אין ברירה, נחפש עבודה. אבל גם אז, עד בדיוק כשהחלטתי להישאר בארצות הברית עם אשתי, אז בוודאי שהייתי צריך עבודה, הייתי צריך עבודה באזור שהיינו שם, אז זה קצת הסתבך. אבל הפוסט-דוק, מבחינתי היה פוסט-דוק, זה היה דופן מקסימה. החופש הזה, מבחינת המשכורת, הרווחתי גרושים. אבל הייתי בחור צעיר לבד, לא הייתי צריך הרבה כסף. מבחינתי את התקופה נהדרת. אבל תראה, ככה זה בחיים, אתה, דברים משתנים, אתה מתאים את עצמך, כן? נחשוב, אתה מתחתן, זוג צעיר, ופתאום יש ילדים, זה גם משנה, משנה את העולם, ילדים משנים את העולם. ספר לי על זה. כן, איזה ילדים, איזה גילים יש לך בבית? איכהוב פיר קינדר. הגדול בן 16, הקטנה בת 10, והם בחינוך ביתי, ככה שזה... כן. אז כן, אינטנסיבי. אז אתה יודע, אז זה, זה מביא המון סיפוק, אבל זה גם הרבה עבודה, ככה זה בחיים, הכל עסקת חבילה. כל דבר בחיים, אין אין דבר שהוא לא עסקת חבילה. הכל עסקת חבילה. אתה איים כשאתה כותב מערבים. חלק, חלק מעסקת ה... ה... אילו... החבילה, הוא יש לך פחות זמן. האמת היא זה קטע, אנשים באמת לא חושבים, אתה יודע, אני חושב שאומברטו אקו אומר, אנשים חושבים שלאקדמאים יש המון זמן, אבל הוא אומר, תקשיב, אתה גם עורך, היית עורך של ASC for Communication. קומיוניקיישן זה אסיימן. סליחה. אז הוא אומר, זה עבודה, וזה עבודה, וזה... המון, כל דבר זה עבודה. ובגלל שאתה נתת לי שעה וחצי, ובגלל שאנחנו אחרי שעה וחצי, ואני, ואתה רק אומר שהזמן יקר, אז אני צריך להיות מדויק, אז כן אני אשאל אותך שאלה אחרונה. קודם כל אני אגיד לך תודה רבה על הזמן שלך, זה קודם כל. והדבר השני, בתור, אני תמיד שואל, האם יש ספר שקראת ששינית, שאתה אומר שאתה היית ממליץ אותו, והייתי מבקש ספר ל... מישהו שהוא לא מקומפיוטר סיינס, אתה יודע, סתם ספר שקראת ואמר בואנה זה ממש שינה אותי, וספר שאתה חושב שאנשים מקומפיוטר סיינס היה שווה להם לקרוא, כן? אם יש לך כזה, אם לא אז לא. תראה, הספר שלי ככה, מה שאני זוכר שככה פתחתי את העיניים בגדול, זה היה 1984. אוי, ספר נהדר. והדבר שככה, הכי שם אני זוכר שככה, תפס אותי זה האפשרות לשכתב את ההיסטוריה. כי אתה אומר כאילו, אתה אומר, מה קרה? התשובה היא, אין לנו גישה למציאות של מה, זה היה פעם, אין לנו גישה לזה היום. אז כשאנחנו נסים היום, נגיד, בקוסמולוגיה להבין מה קרה, אנחנו מסתכלים על מה יש היום ולהסיק מזה. אבל בהיסטוריה אנושית, אנחנו עושים את בהיסטוריה אנושית, אבל מה קורה אם מישהו תוקח את כל העדויות על מה שהיה ומשנה אותן. האם זה, יודע, זה, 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 זה קצת, זה צורה הרבה יותר שהאם נופל אצל פריה ואף אחד לא שמע אותו, האם היה רעש, mm. כן? אבל מישהו שכתב את ההיסטוריה לגמרי, אין שום שריד למש, לה, לה, להיסטוריה המקורית, מה, מה, מה המושג של מה, מה באמת קרה? זה כאילו, אנחנו לוקחים את המושג של האמת ההיסטורית בתור מושג מאוד מוצק. יש אמת היסטורית. אבל זה די ראה אצלי את, את הסיפור הזה. ודווקא עכשיו, זה מאוד מעניין, כי רק עכשיו קראתי מאמר באטלנטיק באטלנטיגמנט, נכתב על ידי איזה פיזיקאי, שטוען שהמושג של מציאות אובייקטיבית, הוא, אנחנו מדברים על מציאות אובייקטיבית, כאילו גם אם כל האנשים ייעלמו, כל בני אדם, האנושות תעלם, עדיין תהיה מציאות אובייקטיבית. <אז> הוא אומר, זה, זה, זה מושג ארטילאי, זה מושג ארטילאי, זה לא ברור שהוא מושג שהוא רלוונטי לנו, מה שרלוונטי לנו, זה המציאות שבה אנחנו נמצאים. וזה מתייחס לכל הבעיות גם בתורת הקוונטים, שאומר אי אפשר להסביר אותם בלי כל הנושא של המדידה. אי אפשר להוציא את בני האדם משם. הוא אומר לא, אי אפשר להוציא את בני האדם, אנחנו מדברים על פיזיקה, אי אפשר להוציא את בני האדם בפיזיקה, כי כל העולם שאנחנו מדברים עליו זה עולם כמו שאנחנו חווים אותו. אם ימצאנו מכשירים, יש לנו צורה הרבה יותר עשירה לחוות אותו. אבל לדבר על העולם כאילו בלעדינו, האם חוקי ניוטון קיימים עולם בלעדינו? וואל, well, אף, אף אחד לא מודד מהירות, אף אחד לא מודד מסה, לא ברור מה זאת אומרת. אני מבין, זו שאלה, שאלה מאוד מאוד, זה, כן. שאלה, זה נושא I... מאוד נתון, נתון בוויכוח, בפילוסופיה של המדע. יש לך הרצאה, מה הגיע קודם, math or computing, ואם נכון, מה זה, מומצאת, זה קשור, נכון. זה, זה קשור לזה, זה קשור לזה, זה קשור, נכון, מאוד קשור אגב, לזה. אגב, אני רק כן. רוצה להגיד שלא צריך כן. להרחיק עד לקוונטים ולמדידה ולדבר, ולמתמטיקה, האם היא מומצאת או לא מומצאת. תשאל את GPT, מה קרה ב-7 באוקטובר, ותראה איך אפשר לשנות את ההיסטוריה, כן? זה, זה בלי קשר לכל מה שאמרת אחד, שזה נכון, לא, לא, 100 אז, אחוז, נכון, גם זה. נכון. נכון או לא, זה זה יותר בגדול מתקשר לעולם, לעולם שלנו, חיים בו היום, שאנחנו לקחנו את המושג כאילו של יש יש מציאות אובייקטיבית, ו, <אז> ואנחנו נפלנו לאשליה שאינפורמציה זה דבר, אנחנו מתעסקים באינפורמציה, מידע זה דבר טוב. נכון, מידע זה דבר טוב. אז אם זה מידע זה דבר טוב, אז יותר מידע זה דבר יותר טוב. עוד יותר מידע זה עוד יותר טוב אפילו. ואנחנו עכשיו מגלים שמציפים את העולם במידע, אז פתאום מה האמת, האמת לאטה מתערערת. למה? כי לאמת אין, אין שום משמעות בלעדינו, אנחנו, האמת היא מה שאנחנו חושבים שהוא האמת, לא משהו ארטילאי שצף לו איפשהו שם ביקום. ולנו יש, לנו יש אה, אה, רוחב פס מוגבל. אז הצפנו את העולם באינפורמציה, והתשובה היא עכשיו שיש, האמת, אנשים מדברים על מות האמת, הם כבר לא יודעים מה האמת, יש כל כך הרבה אינפורמציה, האמת נחלשת. וזה עלינו, לא הבנו, לא הבנו שיותר זה לא תמיד יותר טוב. הגמרא אומרת בעיקבתא דמשיחא, האמת תעשה עדרים עדרים. אז הנה, אולי בעזרת השם, עוד מעט יגיע המשיח, יסדר לנו את הכל. פרופסור מון, משה מון. ורדי, תודה רבה על הזמן שלך, תודה רבה על התובנות שלך, וכשאתה מגיע לביקור בישראל, אז זאתי בקשה קצת חצופה. אז אם תוכל להרים לי טלפון, ואני אשמח מאוד להזמין אותך לארוחת לא, צהריים. לאוניברסיטת, okay. אוניברסיטת אריאל. אפ, אפילו לא, זה כבוד גדול, אבל סתם, <laughs> אני אבוא אליך, אני אבוא אליך. הרוצה את הרב יבוא אליו. תודה רבה על הזמן שלך, היה מרתק ממש. כל טוב, תהיו בריאים.